ערב טוב לכולם. הלילה זה ההילולה של הבבא סאלי בישראל אבוחצירא. אם לא היינו רואים בדורנו, בדור שעבר, כזה אדם, לא היינו מאמינים מה זה. 45 קילו, משקל של ילד, צומות, תעניות, קדושה, טהרה, צניעות, מקווה, הנזרות מחיי העולם הזה, מהתענוגות, תורה, קדושה, רוח הקודש בלי ספק, כל מה שהכניס בפיו, הכל לפי הקבלה, עם ייחודים, דברים שאנשים בכלל לא מבינים. זה צריך שנה הרצאה רק להסביר מי זה היה. זה בדורנו, 20 שנה. אבותינו היו מבקרים שם על כל צרה קטנה, כן? מעשה שהיה, היה אחד בירושלים, קראו לו תודרוס. הוא היה עני מרוד, אבל חי על ביטחון מלא בקדוש ברוך הוא. בעל ביטחון, אחד מהגדולים שהיה בדורנו, ככה מספרים. הוא בצעירותו למד עם הרב בניהו שמואלי, זה היום מגדולי המקובלים שיש לנו בדור, בירושלים. הם היו אברכים בכולל, ואז באותה תקופה, כמו שהיום, החרדים היום מפגינים על חילולי שבת בירושלים. אז באחת ההפגנות, ערב שבת, תפסו שני חרדים, הכניסו אותם לג'יפ ולקחו אותם למעצר. עכשיו צריכים לשחרר אותם, רוצים לשחרר אותם לפני שבת, כדי שלא יישארו במעצר עד יום ראשון. וצריכים היו $1,000, אז היה $1,000 הרבה כסף, זה מדובר על לפני 30 שנה אני חושב הסיפור הזה, משהו כזה. זה היה הרבה מאוד כסף, ולא היה לאברכים כסף. בא תודרוס לרב בניהו שמואלי, תכף תראו איך זה מתקשר לבבא סאלי הסיפור הזה. הוא בא אליו, אומר לו, אני צריך מהר לארגן $1,000. הלכו, אספו, אמר, מי אחראי להחזיר את הכסף? אמר, אני. למרות שלא היה לו כלום, הוא היה עני מרוד. אספו $1,000 מכל האברכים בישיבה, הלכו לשחרר את הזוג הזה, זה היה הסכום שקבעו לערבות. כמובן שראו שהחרדים השיגו את הכסף, אז המציאו תירוץ אחר, לא מוכנים לתת להם את הכסף. מה עשה? איך שנגמרה השבת, אמר לו לרב בניהו, אתה בא איתי למירון? אומר לו, מירון? מה, מירון מירושלים למירון? אומר לו, כן, איך נסע? אנחנו, אין לנו אוטו, אין תחבורה למירון. אומר לו, במונית ספיישל, טקסי ספיישל. לא צריך לספר לכם כמה עולה, זה משכורת חודשי של אברך, כן? אומר לו, ומי ישלם למונית? אומר לו, הקדוש ברוך הוא יעזור, אתה בא או לא בא? אמר לו, בסדר, עלו על המונית, אין להם פרוטה בכיסם, מעשה בדורנו. אם לא היה מעשה הזה, מספר אותו הרב בניהו בעצמו, לא הייתי מספר אותו, כן? זה הוא בעצמו סיפר, הוא בעל המעשה, סיפר אותו ברבים. הם עולים על מונית לצפון, למירון. בדרך למירון הוא אומר לנהג, תודרוס, כנס פה לפונדק דרכים כשר, יש פה בדרך, נזמין משם אורז, עופות, ניקח לעשות שם סעודה לקדוש ברוך הוא. מגיעים למקום, רואה אותו, הבא למקום, רואה אותו אברך פשוט, ככה לבוש בבגדים פשוטים. אומר לו, לאן אתם לוקחים את כל המגשים האלה? אומר לו, לעשות סעודה לעניים במירון. כאילו שהוא איזה גביר, כן? אומר לו, ההוא לכבוד מה הסעודה? ספר לו על המעשה שהיה עם השניים שרוצים שהקדוש ברוך הוא יעזור לשחרר אותם מהמעצר. נגע לליבו של בעל המסעדה, אמר להם, כל הסעודה על חשבוני, בחינם, לא רוצה כסף, אני רוצה להיות שותף במצווה הזאת. הוא עוזר להם להוציא את הכל למונית. מה מתברר? שגם הוא שואל את הנהג מונית, כמה כסף אתה לוקח להם? מה שהיה הסכום, על המקום הוא הוציא כסף מכיסו, שילם על המונית. אין להם פרוטה בכיס. מגיעים למירון, הנהג מונית פותח את הבגאז', מתחילים להוציא משם את המגשים, הבבא סאלי יושב שם בשולחן עם צרפתי מצרפת. הבבא סאלי מסתכל עליו, בלי שידע מי זה, בלי שידברו איתו מילה.
קורא לו, אומר לו בוא. בא איזה צרפתי, נותן לבבא סאלי מעטפה, תרומה. לוקח הבבא סאלי את המעטפה, לא פותח, לא בודק, לא מדבר כלום. איך שמקבל את המעטפה, אומר, נותן לו את זה לטודרוס את המעטפה, אומר לו אל תדאג. זה $1,000, כן, שלבו ושילמו ובסוף לא שחררו אותם. אומר לו, זה הכסף, וכבר שתגיעו לירושלים הם כבר שוחררו. בלי לדבר מילה. לוקח את המעטפה ממנו, מגיעים לירושלים, השניים כבר שוחררו. זה היה בדור שלנו, בבא סאלי. כמה כאלה נשארו לנו בעולם בכלל? זה המציאות. מרצה אחד בא לחזון איש, שאל אותו, אני צריך לתת הרצאות לקרב יהודים, אבל יש לי בעיה, לפעמים מזמינים אותי למקום של נשים, אנשים גם בדרך כלל לא צנועות גם בדורנו, לצערנו, זה היה לפני הרבה שנים, אז היו הרבה יותר צנועות מהיום, כן, אז היום זה קל וחומר. והאם מותר לי ללכת? מי אמר שמותר לי ללכת? נכון, אולי אני אחזיר כמה בתשובה, בינתיים אני הורס את הנשמה שלי, מה? אמר לו החזון איש במילים האלה, עת לעשות להשם הפרו תורתך. יש מצבים בחיים, התורה אומרת משהו, יש מצב חירום, פיקוח נפש. המצב של עם ישראל הולך ומדרדר, זה אז בזמן של החזון איש, לפני 40 שנה. מה, אם היום החזון איש היה, הוא לא היה מאמין למראה עיניו עד איפה ידרדרנו, כן? דור שניים אחר כך. אמר לו, עת לעשות להשם הפרו תורתך, אין ברירה, חייבים לקרב את האנשים, נתן לו היתר. אמר הקדוש ברוך הוא, עם זו יצרתי לי, תהילתי אספרו. מה המיוחד בעם ישראל? הקדוש ברוך הוא אומר, משפט מדהים, עם זו יצרתי לי, בשביל מה יצרתי את עם ישראל? כל העם הזה, המיוחד הזה, כל הביטויים שיש בתורה למען עם ישראל, עבור מטרה אחת, מה היא? תהילתי יספרו, שיקדשו את שמי ברבים, קידוש השם. זה אחד המצוות הכי חשובות ביהדות. דרך אגב, העבירה הכי חמורה ביהדות זה חילול השם. כל העבירות ביהדות אפשר לבצע אליהם תשובה בחייו של האדם. יש רק עבירה אחת שאי אפשר לעשות עליה תשובה עד יום המוות. רק יום המוות גומר את התשובה וזה חילול השם. אי אפשר לתקן את זה. אם חיללת את שמו של הקדוש ברוך הוא, גנפת עם כיפה, חיללת עם כיפה, לבית ולא החזרת, שמעו אותך מבזה את אשתך, התגאית, עשית שם רע ליהדות, אתה הולך בלבוש לא נקי ברחוב, מסריח מזיעה, לא מתקלח, מרושל, פירורים של אוכל על הזקן, כובע מצ'וקמק, כל מיני דברים שנותנים לאנשים פתחון פה, זה נקרא חילול השם. נוסע כמו משוגע בכבישים, חותך אנשים, עולה ברכבת, שם לידך תיק שלא ישבו לידך, אפילו בבית הכנסת, שם את התיק של התפילין, שלא יהיה לו צפוף קצת, שמישהו אחר יעמוד שעה בגללו. כל הדברים האלה זה נקרא חילול השם. ואנשים מקלים בזה ראש, ובעצם זה העבירה הכי חמורה שיש. ויש בזה, בזה מדרגות, כן, אם זה לפני יהודים, אם זה לפני גוי, זה עוד יותר חמור. שלא לדבר על אלה שמכניסים אותם בעיתון ומראים את הבעל הבית היהודי שלא נותן חימום, והגויים רועדים במקור, ומלבה את האנטישמיות, זה כבר תגובת שרשרת, כן? אז אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא גילה לנו שבעצם כל העניין הזה, תהילתי יספרו. זאת אומרת, מה, אחד התכליות העיקריות של היהודי בחיים, שהוא חייב כל הזמן לקדש שם שמיים ברבים. מה בכלל תכלית החיים? מה בכלל תכלית העולם? אתם יודעים, כל מקום שתלכו, כל בית כנסת שנכנס אדם, מה הוא שומע? קדיש. כל הזמן קדיש, קדיש, קדיש. קדיש לפני, קדיש אחרי, קדיש באמצע התפילה, קדיש אחרי הלימוד. כל כך הרבה קדישים, קדיש לנפטרים, קדיש אחרי לימוד תורה. מה העניין עם כל זה? מה כל כך הרבה נתאהבו בקדיש הזה, שכל כך מתפללים קדיש כל רגע ורגע? אז באמת, יש ארבע קטגוריות בעולם. יש הקדוש ברוך הוא, ויש את העולם, ויש את האדם, ויש את תכלית החיים.
למה הקדוש ברוך הוא ברא? עולם, ברא בן אדם, יש קדוש ברוך הוא, יש עולם, יש אדם ויש תכלית. ארבע מדרגות. יש בורא, יש עולם שנברא, יש את הדבר הכי חשוב בעולם שזה האדם, ויש עבור מה האדם נברא, שזה התכלית, זה הסוד של הקדיש. בתוך הקדיש הכניסו החכמים את כל סוד התכלית וכל סוד הבריאה. מה הדבר הראשון בקדיש? התגדל והתקדש שמי רבה. קודם כל מדברים על הקדוש ברוך הוא. אז אמרנו, קטגוריה ראשונה זה הקדוש ברוך הוא. מה הקטגוריה השנייה? העולם. בעל מה דיברה כירותה, בעולם שברא כרצונו. אז יש את הקדוש ברוך הוא ויש את העולם. מה הקטגוריה השלישית? האדם. בחייכון וביומכון. חיי לכל בית ישראל, כן? לא רק חיי האדם. חיים שלכם וחיי כל ישראל, שזה הדבר הכי חשוב בבריאה. ומה התכלית? מה שכולם צועקים. אמן, יהיה, שמר, הבא, מברך, לעלם, לעלמי, עלמיה, התברך, השתבח, והתפאר, והתרומם, והתנסה. כל המילים האלה מה הם? קידוש השם. זה התכלית של החיים. קידוש השם. הנה, צועקים בקדיש 100,000 פעם, ואף פעם לא חושבים מה בכלל כל הסוד של התפילה הזאת. פעם הבאה שאתה שומע קדיש, לפחות תדע מה הסוד פה. באמת, אם אנחנו מסתכלים על יהודים, מה שהציבור קורא דתיים היום, אפשר לחלק את הדתיים לשתי קטגוריות. יש אנשים שהם דתיים עבור הקדוש ברוך הוא. כל מטרתו בחיים לעשות את רצון הבורא, לעשות את רצון השם, כמו שהדגשתי, לקדש שם שמיים, בין בזה נוח לי, בין בזה לא נוח לי, בין בזה עולה לי הרבה כסף, בין בזה עולה לי קצת כסף, כל הדברים האלה הם שוליים בעיניו. זו המטרה, זה מה שצריכים לעשות, כל השאר צריכים להתמודד איתו. אין ברירה, יש בעיות, בסדר, יש קשיים, זה עולה כסף, זה לוקח זמן, זה לא קל כל כך, משקיעים בזה הרבה מאמץ, הכל בסדר. אבל קודם כל, מעל הכל, מה רצון השם במצב הזה שאני אעשה, זה מה שצריכים לעשות. יש את החלק השני של מי שאלו שקוראים לעצמם דתיים, שהם דתיים למי? דתיים רק לעצמם. מה הפירוש? כל התכלית של החיים שלהם זה כדי להועיל לעצמם. לכן אנשים כאלה רואים בכל מקום שהדת היהודית מתנגשת עם הרצונות האישיים שלהם, תמיד הרצון האישי של אותו אדם יתגבר על ההלכה. תמיד. רק מה, הוא כמובן לא יבוא ויגיד, לא נוח לי לעשות את זה, אז אני כך וכך עושה. הוא תמיד מכשיר את זה בצורה שמה שנקרא, הכל בסדר, ברור. אם זה משרה, אם זה רבנות, אם זה כבוד, כל הדברים האלה, הכל, אם באמת יבדקו מה עובר לאדם בתוכו, יראו שזה בכלל הפוך לגמרי מרצון השם. מי ידבר ראשון? את מי ישימו בראש? מי יקבל יותר כסף? מי יקבל יותר מחמאות? האגו של מי יתנפח יותר? וכן על זה הדרך. אני לא צריך לספר לכם מה הולך היום בעולם, כן? לכן המציאות שלנו היום בעולם, שהצד הזה של הדתיים שעושים את רצונם קודם כל, חייבים להבין שכל החיים שלהם, למרות שהם חושבים שהם הולכים לפי הדרך, היא טעות אחת גדולה. כי כל המטרה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, שהאדם ידבק לחוקים לקדש שם שמיים ברבים. פירוש, בין בזה הולך עם הרצון שלך, בין בזה מתנגד אליו. זאת אומרת, קוראים לך בשתיים בלילה, יש איזה עזרה, יהודי צריך עזרה, לא נוח, קר, אני במיטה, עזוב, תקשר מחר. זה התנגשות בין הרצון האישי שלו, אז מה? אז הוא לא יגיד, לא, אני סוציומט, לא אכפת לי מאחרים, שימות, מה אכפת לי? הוא לא יגיד ככה. מה הוא יגיד? למדתי כל היום, כואב לי הגב, אני לא רוצה להעיר את הילדים, אני אצא, כולם יתעוררו, יש מישהו אחר שילך, זה לא שהוא יישאר לבד, הוא תמיד ימצא משהו להכשיר את דרכיו. ככה דרך האדם, אלוף בתירוצים, רק הבעיה שהתירוצים האלה עובדים רק פה. אחד בא לחכם בן ציון אבא שאול, איזה אדמור אשכנזי, התחיל לעיני כולם לשבח אותו, משבח, משבח, משבח. הרב בן ציון חתך אותו אחרי כמה שניות, אמר לו, עזוב, עזוב, הכל שטויות. כל זה זה רק פה, בעולם הבלוף. שאלה מה יגידו עליי שם, עזוב, עזוב אותך, אל תתרח. שומעים? וזה היה אדם
שכל מה שאמרו עליו זה עוד לא מספיק, שהגיע למדרגות הכי גבוהות שאפשר להגיע. והוא אמר, עזוב, עזוב, צרם לו לשמוע שבחים על עצמו, צרם לו. היום אדם שלא משבחים אותו מספיק, מלחמת עולם הוא מתחיל. הושיבו אותו בחתונה עם הגב לזמר, 20 שנה הוא שונא את אחיו, את אשתו של אחיו, את השכנים, את האלה, לשכן נתנו מקום יותר טוב ממני, 20 שנה על הכבוד שלו שנפגע. אחר כך הוא אומר, אני דתי, מה, אני עושה את רצון השם? בעולם הזה כולם עסוקים בלהעמיד פנים. איך אמר פעם איזה זמר חילוני? העולם הזה במה ואנחנו כולנו שחקנים. כמה שהוא צדק, זה חז"ל מפורשים, שבעולם הזה אדם עסוק בהעמדת פנים. הכל זה זיוף כלפי חוץ. אם היה אפשר לחבר לאדם איזה מכשיר עם מסך ככה מעל הראש, מה עובר לו בראש ובלב, לא היה אדם אחד שיוצא מפתח ביתו, אחד לא היה מעיז לצאת לרחוב. למה? בראש אתה יכול להעמיד פנים, אף אחד לא יודע מה עובר לך בראש, אבל אם המסך מראה את כל מחשבותיך, פתאום אחת שמארגנת שבע ברכות לאיזה חתן עני, כולם מתפעלים, וואו, תראו איזה מסירות נפש, היא מבשלת כבר 3 ימים, טלפונים, היא רצה למכולת, כל זה בלוף אחד גדול. מה זה? כבוד! ידברו עליה חודש בעיר, פרסמו אותה בעיתון השבועי, ואם לא יפרסמו אותה, או כמה שנים היא תצטער על הכסף ועל העמל של הבישול. זה לא מרים במסך בעולם הזה, רק במסך של העולם הבא. שם הבלוף מתגלה, הכל. יש איזה עורך דין אחד, פתח את המשרד, יום הראשון של העבודה, עכשיו הוא מחפש קליינטים, הוא רק פתח. פתאום הוא רואה אחד עולה במדרגות למשרד, מיד התיישב על הטלפונים, מרים את הטלפון, הלו משה, כן, שלחת את $100,000? עוד לא הגיע, בדקתי בבנק. מרים את הטלפון השני, רק שנייה אדוני יצחק, מיד אני איתך. מרים עוד טלפון, אומר, אתה מזכירה של עורך דין פלוני? כן, תראה, מחר יש לנו משפט בקשר לתביעה של $1,000,000, שיש שם את... ככה הוא נותן לקליינט 40 דקות הצגה. אחרי שהוא סיים, הוא אומר, אוף, איזה לחץ, המזכירה לא באה היום, ואני כאן כולי בלחץ. אומר לו הבחור, שלום, אני הטכנאי של בזק, באתי לחבר לך את הטלפונים היום הראשון במשרד. תארו לכם את הבושה של אותו אדם. הרי הוא לא יוכל להביט בפניו, הוא כבר רק יגיד לו, תשמע, אני חייב לרוץ. אני לא יכול, אני לא מרגיש טוב. סליחה, אני צריך לשירותים. למה? הוא לא יודע איפה להחביא את פניו. כך היה עם האחים של יוסף. האחים של יוסף, פתאום יוסף אמר להם, אני יוסף. שוק של החיים שלהם. מה כתוב? לא יכלו לענות לו, לא יכלו לענות לו, כי נבעלו מפניו. בעלה, לא דבר פשוט, בעלה, בעלה אדם נבעל, זה כמו שחצי התקף לב, פחד, מהבושה. בעולם הבא הרי העונש העיקרי מה הוא? בושה. לא, חוץ מהעונשים הפיזיים, העונש העיקרי זה עונש רוחני, זה עולם רוחני והסבל שם רוחני, ההנאה היא רוחנית והסבל הוא רוחני. סיפרתי לכם פעם משל, יש אדם, לפעמים בא לעשות עבירה, נעלם ממנו שיש פסוק מפורש בתנ״ך, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. נעלם ממנו, לא למד, בורות, אי ידיעת החוק אינה פותרת מן העונש. אבל במסקנה הסופית, אדם עכשיו בא לעשות עבירה, עובר איזה גוי, רץ לידו איזה גוי, הביט בו, אין לאדם הזה לב לעשות את העבירה. למה? הגוי נעץ בו זוג עיניים לאיזה שנייה. אומר, אני אבוא כבר יום אחר. לפעמים האדם מגיע לעשות העבירה, רואה ילד בן 2, מה הוא מבין? הוא בכלל לא יודע מי אני, מה אני, מה אני עושה לו חשבון בכלל. אבל הילד נועץ בו זוג עיניים, האדם הזה לא מסוגל לעשות את העבירה לעיני ילד בן 2. ילד לך לאמא, קח סוכריה, זורק לו סוכריה, שום דבר לא עוזר. הילד עקשן, מסתכל. לפעמים אדם בא לעשות עבירה, כלב, עומד איזה כלב מכוער ככה, מביט בו עם זוג עיניים,
כולו ככה נוזל בריר, כלבת, סירחון, זנבו בין רגליו, הכי בזוי שבעולם. אבל הכלב נועץ בו זוג עיניים, לא מסוגל לעשות העבירה ליד הכלב. לעתיד לבוא, אדם מגיע ליום הדין, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, ידידי היקר, אני יותר גרוע בעיניך מכלב? ליד הכלב היססת, לא היית מסוגל מהבושה, התביישת מכלב, ועליי שאני מחיה אותך ונותן לך חמצן ואוכל ובית ושמיכה ושעון ומכונית ונעליים ואישה וילדים, והרשימה היא מכאן עד שנה הבאה, כן? פעם אחת לא התביישת ממני? איך לא התביישת ממני? איך ייתכן? מה, אתה לא יודע שהבורא הוא מביט בבריאה? אתה לא יודע שנתתי לך תורה מלשון הוראה? למה התעלמת מהאמת? מה חשבת, שעשיתי אותך בעל חיים? שתחיה חיי הפקרות? זהו, הפקר, העולם הוא הפקר, אין דין, אין דיין, אין תכלית, אין כלום. מה חשבת? הרי הרמב״ם כותב, כל אדם בר דעת, בלי לדעת את הבורא, רוב המצוות הוא מחויב בהם רק מכוח השכל. לחקור את העולם, כל אדם הוא מחויב מבחינה שכלית. מה הולך פה? מה זה הבריאה הזאת? מה תפקידי פה? למה ברור אותי? לאן פניי מועדות? מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה טוב? מי אמר שמה שאני עושה כל יום זה טוב? אולי אני מביא את עצמי לאיבדון? אדם בלי תורה, לפני שנכנסים לדעת, להוראות, ללימוד, רק מבחינת שכל. אדם רואה עלה של עץ. שנה אפשר לתת הרצאה על עלה אחד שנופל מהעץ. איזה סימטריה, איזה ריבועים, איזה קווים, איזה משהו מדהים. איך זה נוצר, מאיפה זה בא, מאיפה זה התחיל, איזה תהליך גרם לזה. איך הוא לא מתפעל? איך הוא לא מתפעל? זה השאלה. עוד לפני שמגיעים לתורה. זאת אומרת, גם אדם שיבוא ליום הדין ויגיד, רגע, ריבונו של עולם, באמת, סליחה, אני אהבל רציני, אף פעם לא למדתי תורה, באמת לא חשבתי. הוא לא נפטר מהחיוב שהקדוש ברוך הוא יגיד לו, אהבל או לא אהבל, ראית מיליונים של יצורים מסביבך, ראית צירה, ראית יתוש, ראית אריה, ראית כלב, ראית כל מיני דברים. לא התפעלת מה הולך פה? לא שאלת מי מנהל את העולם? לא שאלת למה אתה הכי מתוחכם מכולם? איך לא חקרת? רק על זה האדם עבוד. רק על הדבר הזה, לפני שנכנסים עכשיו לדקדוק מצוות, שבת, תפילין, כל שאר הדברים. רק על הדבר הזה, על גנבות למשל. צריך להיות דתי בשביל לדעת שאסור לגנוב? הרי זה א' ב' של דעת. כל אדם בר דעת מבין, אי אפשר שתהיה אנדרלמוסיה בעולם. לא ייתכן שהאיש הישר בעיניו יעשה. לא ייתכן. העולם יגיע לחורבן עוד לפני שהתחיל. אלה דברים של שכל. אני תמיד אומר, אם אדם יחקור, רוב המצוות היומיומיות אפשר להגיע אליהם בכוח השכל בלי ללמוד תורה. כבד את אביך ואת אמך, צריך תורה בשביל זה? לא תרצח, צריך תורה? לא לדבר לשון הרע, להזיק לאנשים, צריך תורה בשביל זה? זה כל שכל של כל גוי. כל גוי קצת אינטליגנט, עם טיפה מחשבה ופילוסופיה, הוא יכול לכתוב את זה בספר. אני לא מדבר על המצוות שמה שכתוב בתורה זו חוקת התורה. שאלה דברים נשגבים, זה כבר נגד ההיגיון, אנחנו לא מבינים. זה מצוות אלוקיות, לא על זה אני מדבר. אני מדבר על המצוות השכליות. כל אדם היה צריך להגיע לזה גם בלי להיות חרדי, בלי להיות דתי, גם בלי להיות יהודי אפילו. כמה פעמים מתקשרים אליי גויים או שולחים אימיילים ורוצים להתגייר ואני מנסה לשכנע אותם להישאר גויים והם לא מוותרים. ותוך כדי השיחות אני מתפעל מהשאיפה שלהם להגיע אל האמת. לפעמים אני ממש נעלב מזה שאתה מדבר לפעמים עם יהודים והכל עובר להם ככה ומזלזלים בזה ככה כלאחר יד. פתאום אתה מוצא איזה גוי, מאיפה הוא בא בכלל הגוי הזה, מאיזה רקע, מאיזה, איך הוא דבק, הוא מוכן לוותר על הפרנסה שלו, מוכן להתגרש מאשתו ולעזוב את אשתו ואת הילדים, להתחיל חיים, חלק מהם הם שחורים, הם סינים, הוא לא יכול להחביא את הגויות שלו. הוא בא לסביבה של יהודים, פתאום רואים אותו, כל מקום שהוא הולך כביכול יש לו עוד קין, רואים את העיניים שלו, כולם יודעים, זה גר, זה מאיפה בא. זאת אומרת, יש לו, הוא צריך להתחיל הכל מאפס, כל כך משימה קשה, והם לא מבטרים בשום מחיר. למה? כוח השכל, היגיון, הוא רואה את העולם, הוא מבין. סליחה, למה אתה לא מקבל אותם? מקבל אותם, אני שולח אותם לבין דין. מי שאמיתי, מי שכבר מקבלים אותו. יש לי, אני כבר מעל 100 גרים. מעל 100 גרים. ובכלל, אתה יודע, הרבה מהם ממש מסכנים, הם השקיעו כל כך הרבה זמן בנצרות או בכל מיני דתות אחרות.
ולא יצא להם מזה שום דבר. לא יצא להם מזה שום דבר, מכיוון שהם חשבו שזו הדרך. אני תמיד אומר, מה יותר גרוע? גוי עובד אלילים, משתחווה לפסל, בא 5 פעמים ביום, משתחווה, מנשק את הרגליים של הפסל, משתחווה לו, או יהודי שאין לו תורה, יהודי שלא דתי, לא מתעניין בדת, חי חיי הפקר. מה יותר גרוע? בוא נהיה אמיתיים. עזבו עכשיו מסטיגמות. בוא נהיה אמיתיים. עם מי עדיף לעשות שותפות? אחד שמשתחווה לבודה ורועד ממנו, חושב שמבודה באה לו הפרנסה? נכון שהוא טיפש מטופש, כן, זה ברור. לא מדברים על רמת השכל שלו עכשיו. טיפש ממדרגה ראשונה, אבל מבחינת עירת שמיים, עירת החטא, מי עדיף? אני תמיד אומר, אנחנו כל כך מבזים את העובדי אלילים, הקדוש ברוך הוא מתאהב אותם, נכון? אבל הדבר אחד אפשר להתווכח, הוא עדיף על החבר ועל החברה ועל הדוד ועל האחיין שלנו, שחי חיים של בהמה ואין לו שום דין ושום דיין. אין לו שום משהו בחיים שהוא חייב לתת לו איזה דין וחשבון. אין לו גיינס, אין לו שום שמירה, חי חיי הפקר. לא בעיות מצפוניות, לא איסורים, לא חרטה, לא תשובה, לא דין ולא דיין, כלום. עם מי תעשה שותפות? לפחות הוא מפחד ממוחמד, השני מפחד מג'י סי פני, השלישי מפחד מבודה, מה זה משנה, כן? אבל יש לו קצת עירה ממשהו. חוץ מזה, הוא הרי מחפש את האמת, מחפש את הבורא, מחפש להגיע לבורא. אז טמטמו אותו, סיפרו לו שזה דרך זה ודרך זה. אז הדרך שלהם היא טעות. הדרך. אבל מה עומד מאחרי כל זה? הרצון להתקרב לבורא. ויש לנו אחים ואחיות שזה לא מזיז להם, לא אכפת להם בכלל. לכן מי עדיף? אף אחד לא עדיף, אבל אם כבר, הוא פחות יותר גרוע. פחות גרוע. וכמה אנחנו מתאהבים אותם, את העובדי אלילים, אלה שמשתחווים לשמש ולירח, ואני תמיד חושב, ריבונו של עולם, הלוואי שכל הישראלים היו מחפשים את הבורא, אפילו מגיעים לטעות. קודם כל שהיו מחפשים, זה כבר הייתה התקדמות אדירה. אבל כמה חיים, חיי הפקרות, בלי שום דין, בלי שום כלום, בלי שום כיוון, שום דבר. פעם אחת בחיים שלו לא אמר תודה למישהו. כל מה שהיה לו בחיים, הוא לא הרגיש שום צורך להגיד תודה לכלום. שום דבר. וזה מה שאני מתפעל, איך ייתכן כזה דבר? אפילו בעלי חיים אומרים שירה, ככה כתוב, שמתקיפים בהמה, מה היא עושה? מרימה את פניה לשמיים. הרבה מהבהמות שמתקיפים אותם הם מרימים את הראש, רגע לפני המוות מרימים את הראש לשמיים. דבר מעניין. אתם יודעים, אמרתי לכם, בעולם הזה הכל העמדת פנים. מי הבן אדם הזכאי האמיתי? מי באמת זוכה להשיג פה משהו בעולם? אחד שתוכו כברו. ככה כתוב. תוכו כברו. מה הפירוש? הפנים שלך והחוץ שלך זה הכל אותו דבר. פיו וליבו שווים. אין אצלו אחד בפה, אחד בלב. רוב בני האדם אף פעם לא אומרים את מה שבאמת הולך להם בפנים. תמיד זה העמדת פנים. למשל, הגמרא אומרת שאחד הרבנים יצא עם התלמידים שלו והגיע איזה רב חשוב לכיוון הישיבה, והם יצאו בכלל לטייל. יצאו לפוש, ללכת קצת לאיזה מקום, ופתאום בא לכבודם איזה איש חשוב. אמר לו לרב, כבודו, לא הייתם צריכים לצאת לכבודי, עם כל הכבוד, לא הייתם צריכים לבוא לחבל, לקבל את פניו. אמר לו, מחילה מכבודך, לא באנו בשבילך, אנחנו הולכים למקום פלוני אלמוני. שואלים, מה הייתה הבעיה? שיגיד לו, אין, לא נורא, שטויות, מגיע לך, אתה איש חשוב, לתת לו להרגיש טוב, לא לוחצים לו את היד, חבקים אותו, וממשיכים. מה קרה? מדבר שקר תרחק. זה רמאות, אין תוכו כברו. הרבה פעמים הגמרא מביאה סיפורים מאנשים, והגמרא התפעלה מהם, חלקם גויים. אין דיסקרימיניישן בתורה, אין אפליה. הגמרא מביאה גוי, אנחנו מכירים את הסיפור, קראו לו דמה בנתינה. באו לקנות ממנו אבן שנקראת ישפה. בימינו, אם היה כזה אבן, זה היה עולה מיליונים, זה לחושן של הכהן, יש 12 אבנים בחושן. אמר להם מחיר. הלך להביא את האבן, רואה שאבא שלו יושן על התיבה של האבנים, של התכשיטים.
לא רצה להעיר את אביו, הוא יורד למטה, אומר להם, אני מצטער, אני לא יכול למכור לכם את האבן. עוד לפני שהספיק להגיד למה הם כבר מהלחץ, אמרו לו, אוקיי, נשלם לך כפול. לא, פי שלוש, פי ארבע, פי עשר, פי מאה. שום דבר הוא לא אומר, לא נותנים לו לדבר. מהלחץ, הם חייבים להשיג. האבן הזאת נפלה מהחושן של הכהן, חייבים להשיג אותה. בקיצור, למחרת הם החליטו, תראה אין ברירה, אנחנו חייבים עוד פעם להכפיל את המחיר. ננסה, אולי היום הוא במצב רוח יותר טוב. מגיעים אליו, כבר מציעים לו מי יודע פי אלף, פי אלפיים ממה שהוא ביקש. בסוף הוא אומר להם, הנה רבותיי, זו האבן במחיר שאמרתי לכם בהתחלה אתמול. אומרים לו, מה, כבר הגענו איתך פי אלף, פי אלפיים, איך חזרת עכשיו למחיר ההתחלתי? אומר להם, אני אף פעם לא ניסיתי להתמקח איתכם, זה המחיר וזהו. אז למה לא מכרת אתמול? כי אבא שלי היה ישן, לא רציתי להעיר אותו. שומעים? גוי, גוי, גוי. מי יודע, אולי הוא היה גם עובד אלים הגוי הזה, לא כתוב. אבל מה אנחנו רואים מפה? באותו לילה הוא הלך לישון, קם בבוקר, הפרות שלו באחו, אחת מהם הולידה, המליטה, פרה אדומה. פרה אדומה זה מיליארדים של דולרים. אם יהיה היום אחד שתלד הפרה שלו איזה עגל אדום, כולו אדום, אדמוני, כן? נגמר הסיפור, האדם הזה נהיה ברגע האדם הכי עשיר בעולם. כל מה שהוא יבקש ייתנו לו היהודים. למה? עד היום היו 9 פרות אדומות, מחכים לעשירית, והעשירית זה האחרונה לפני בניין בית המקדש השלישי. אם לא יהיה עשירית, לא שווה כלום, מה שווה בית מקדש? יהיה עכשיו בית מקדש, יהיה הכל. יבוא משיח, ולא יהיה פרה אדומה, אי אפשר לעשות כלום. אי אפשר להיכנס לבית המקדש, כהנים אי אפשר לתאר אותם, כולם טמאי מתים היום. לא יכולים לעשות כלום. לכן הפרה האדומה, לכאורה, היא אפילו יותר חשובה מהמשיח. עד כדי כך. אז מה רואים? שהקדוש ברוך הוא שילם לגוי על מצווה שהוא לא היה חייב בה. גוי לא מחויב לכבד את אביו ואת אמו, הוא יכול היה להעיר אותו. אין לו שום עבירה בזה. נכון. אבל מה רואים? כיוון שהגוי הזה היה לו שכל, והיה חי כנראה עם חקירה על החיים, וידע שזה לא דבר הגון להעיר את אבא שלו שיושן, אז בעיניו הכבוד של אבא שלו הגיע למדרגה שהוא יותר חשוב מכסף. הקדוש ברוך הוא אמר, אם זה ככה, לא מגיע לך שתפסיד את הכסף, מה שכבר הציעו לך. כיוון שהוא אדם ישר, והיה הגון, והגיע לזה בלי תורה, מה הוא קיבל? קיבל מיליארד דולר באותו לילה, פרה אדומה. מה יוצאים? לומדים מכאן כמה דברים לחיים. קודם כל, שגם אדם שלא מחויב במצוות, בין בהוא יהודי, בין בהוא אישה, בין בהוא גוי, לא משנה, כן? אישה שלא מחויבת, והיא עושה משהו מכל הלב, הקדוש ברוך הוא משלם לה את שכרה, כי עובדה, הנה, הגוי הזה לא היה מחויב, וקיבל שכר עצום על מעשה הציל שהוא עשה. אנחנו רואים, לפעמים, כמו שאמרתי לכם, אדם עושה דברים מתחת לשולחן ומעמיד פנים. בארץ היה איזה זוג, היו איזה זוג שהתחתנו, ובזמן החתונה, אתם יודעים, בארץ אנשים יש להם שק מלא במתנות. ובישראל, חתונה זה דרך יפה להלבין כספים. כל אחד שיש לו הרבה מזומן, אז הוא בחתונות מביא מזומן, הוא לא רוצה להביא צ'ק. ככה הוא מתפטר מכל המזומן שהוא מחביא ממס הכנסה, כן? אז רוב המתנות בישראל זה מזומן בתוך המעטפות. זה לא כמו כאן, כאן כמעט הכל זה צ'קים. אבל בארץ מביאים מזומן בתוך המעטפות, ושמים את זה בתוך שק, ובדרך כלל אבי החתן או אבי הקלה, הם שומרים לחתן ולקלה את השק של המתנות עד סוף החתונה, כן? כמה דקות לפני סוף החתונה, השקית מלאה במתנות, בצ'קים ובמזומן, נעלמה מהשולחן, ביאו אותה מתחת לכיסא, באים להרים את המעטפה, מזיזים את המפה, נעלמה השקית. איזה לחץ, צריכים מהכסף הזה לשלם לאולם, לשלם לתזמורת, לא צריך לספר לכם עכשיו איזה לחץ. איפה השקית? רצים באולם, רצים לחדר, אולי מישהו מודים ברמקול, כבר רוב האנשים הלכו, אין, נעלמה השקית, איזה לחץ עצום. כולם כבר, החתונה נהפכה להם ליגון, בוכים, בלחץ, הקלה. לא מצאו, מזמינים משטרה, 2 בלילה, במקום ללכת הביתה, להירגע אחרי לילה סוער, עסוקים בלחפש את הכסף. בסופו של דבר לא נמצאה אבדה. כעבור 3 שבועות,
מקבלים את הקלטת וידאו של החתונה, מזמינים את כל המשפחה, כל החברים, כל השכנים. אתם יודעים, בדרך כלל קלטת וידאו מקרינים אותה פעם אחת וזהו, הלך הכסף. זהו, אותו דבר האלבום. יום, יומיים מתלהבים, גם זה עבר. אף אחד כבר לא יזכור. אני תמיד אומר לאנשים, חבל על הכסף שאתם מבזבזים על החתונות. תעשה חתונה הכי פשוטה שיכול להיות. הכי הכי פשוטה. שיבואו, ירקדו קצת, ישתו קצת לחיים, יאכלו קצת סעודה עם לחם וכממש. בשיא הדלות. בלי סמלות, סמלות מפוארות, בלי כל מיני פרחים $10,000 לזה, ותזמורת, 20 נגנים, חבל על הכסף, במיוחד היום, שהמצב הוא נורא היום בעולם. זה ממש חורבן, כל אחד, שלא לדבר כמה אוכל זורקים לפח. כמובן שאף אחד לא שומע. התחרות, מי יעשה יותר יפה, מעבירה את האנשים על דעתם. אני אומר לאנשים, חבל, השקעה כל כך גדולה, אחרי שעתיים, אף אחד כבר לא זוכר מה היה. תבוא שבוע, שבועיים, תגיד, אתה זוכר את החתונה שהיית לפני שבועיים, הוא כבר לא זוכר איפה זה היה אפילו. הוא כבר מאז היה בעוד כמה מקומות, מישהו אכפת לו, מי אחרי שנה, מישהו זוכר איפה היית. בכל אופן, מה אנחנו רואים? שאמרו, אמר החתן לקלה, בערך לקראת סוף הוידאו, אומר לה, תגידי, זה היה הזמן עכשיו בערך שנעלמה עסקית עם המתנות, נכון? היא אומרת לו, כן. הוא אומר, אולי אין לנו מזל, נראה מי גנב את המתנות. איך שכולם יושבים דרוכים, פתאום שומעים חבטה, ואתם יודעים, בארץ שאדם נופל, זה לא רצפה מעץ כמו מכאן. שם זה רצפת אבן, שיש. פתאום שומעים כיסא נופל, בום, חבטה. כולם מסתובבים, רואים אבי הקלה התעלף. נפל. תוך כדי שקלטו מה קרה, על המסך מה רואים? המצלמה מראה אותו מתקרב לכיוון השקית, הוא כבר הבין מה עומד להיות. בדיוק כשהוא נפל, ראו על המסך כולם איך הוא מרים את השקית, מכניס אותה מתחת לג'קט שלו, מכפתר את הכפתור, ורץ כביכול בלי שאף אחד יראה למכונית ומחביא את השקית. על חם תפסו אותו כולם. מה המוסר השכל? זה מעשה שהיה לפני כמה שנים בישראל, המעשה הזה. מה המוסר השכל בסיפור הזה? על עבירה אחת מתוך מיליארדים שאדם עושה בחייו. שראה את העבירה, יראו לו אותה, הוא לא יכול היה לעמוד רגע אחד מהבושה. השנייה של הבושה הכריע אותו שמתת מודע שלו, המערכת שלו בגוף נתנה פקודה להתעלף. כי זה כדי למנוע את השנייה או הדקה או העשר הדקות של הבושה. וזה רק על אחת. תכפילו במיליארדים שאדם עושה בחייו, כל הבלוף שלו והגנבות והרמאויות והשקרים בטלפונים. כמה כאלה בושות מחכות לו ליום הדין. מה יקרה? אני תמיד אומר, הבושה... זה ברור הרי שזה עונש יותר כואב מעונש פיזי. ברור. מה, למה זה כל כך ברור? פשוט מאוד. ראיתם פעם אופנוען בקיר המוות, בגני התערוכה? כן? יש קיר עגול כזה. אני פעם ראיתי. ראיתי אופנוען מחמם מנועים, והם לאט לאט עולים על הצד, ואז הם נוסעים במהירות, כן? על הקיר. רק מה קרה? הייתה שם איזו נזילת שמן מהסיבוב הקודם, והיה שמן על הקיר, ותוך כדי שהוא על הצד, קרה משהו לאופנוע, האופנוע ככה החליק, הוא אף על הצד השני של הקיר, בום, יש לו אמנם קסדה, וזהו, הוא נפל על הרצפה, מכה אדירה. כולם צועקים, אוו, איזה בעלה. מה הדבר הראשון שעשה אותו אופנוען? חבל שאז לא היה לי שכל ללמוד מזה מוסר השכל החיים, אלא רק 20 שנה אחר כך. מה עשה אותו אופנוען? תוך שנייה וחצי מהבום האדיר הזה שהוא ספג, מי יודע, אדם כזה יכול להיות זזו לו מפרקים בעמוד השדרה, מי יודע, זזו המוח, לא יודע, צוואר, חבטה אדירה, זה כמו תאונה. הוא קם ועושה ככה לקהל, מסתובב, אומר, וכולם מוחאים כפיים. מה עניין אותו? באותה שנייה, לא אכפת לי הכאב הפיזי,
לא אכפת לי זעזוע מוח, לא אכפת לי נכות, לא אכפת לי עמוד השדרה חתוך לשתיים. כל בר דעת הרי יודע בזמן תאונה אסור לזוז, כמה דקות אסור לזוז, באים, בודקים, רק אז מתחילים להזיז את האדם, לא אכפת לו מכלום. הדבר הראשון בראש מעייניו, למנוע את הבושה, וכך בקרבות אגרוף. תמיד המתאגרף שסופק את החבטה ונופל נוקאוט, איך הוא קם לקהל? לא הובסתי. מה אכפת לך? אני מה לקרב הפסדת? לא. אם אני עומד על רגליי, מנעתי את הבושה. מה אנחנו רואים? שהבושה היא נוראית. פעם שאלתי בחור ישיבה אצלנו, אתה לבוש יפה היום, מה האירוע? לכבוד מה? חוש חניפה, ניבה, מטופח. אומר לי, אני יוצא לשידוך היום, בפגישה עם איזה בחורה. איפה? אומר לי, בברוקלין. איך אתה נוסע? אומר לי, באוטובוס. אתה, איפה אתה הולך? אומר, אני הולך לאיזה מסעדה, לארוחת ערב איתה. אני יודע שלעברך הזה, לבחור הזה אין כסף, אז אני שואל אותו, יש לך כסף? מסעדה זה, אני יודע, ללכת, לחזור, אוטובוס, מסעדה, אתה מדבר על כמעט 100 דולר. אומר לי, כן. אני אומר לו, מאיפה יש לך כסף? אומר לי, הרב נתן לי. אז אני אומר לו, מה, ככה זה עובד? אומר לי, כן, כל פעם שמישהו צריך שידוך, אין לו כסף לשידוך, הוא בא לרב, מהתרומות שנותנים לישיבה, הרב נותן לו את הכסף. אמרתי לו, תגיד, ושאתה קיבלת מהרב את הכסף, את המאה דולר, איך הרגשת? הוא לא מבין למה אני חוקר אותו. אומר לי, לא נעים. אמרתי לו, התביישת? אומר, כן. אמרתי לו, תגיד, אם אני אביא מכונה לישיבה, ובמכונה הזאת יש זוג ידיים, אתה מכניס את הראש בפנים, הידיים לופתות אותך ככה מהלחיים, אתה לא יכול לזוז, ויש יד שלישית שמכניסה לך אגרוף פה במצח, בום, יד מכנית, אתה לוחץ על כפתור, בום, אתה מקבל מכה, נוקאוט, אבל מיד נופלים 100 דולר ככה על הרצפה. היית מוכן ללכת לרב, לבקש ממנו 100 דולר, או שהיית מעדיף להכניס את הראש ולקבל את האגרוף מהכפפה במכונה? אז הוא אמר לי, מה השאלה בכלל? בטח שהייתי הולך למכונה. אמרתי לו, כיוונת לדברי חז"ל, אדם מעדיף כאב פיזי, עם זה עוד נתמודד איכשהו. אפילו גבס חודשיים, לא חשוב. העיקר לא שנייה אחת של בושה, וזה העונש העיקרי בעולם הבא. שהאדם מרים לו את אבונותיו, את מעשיו, את הנזק שנגרם ממנו, ואין איפה להתחבא. פה עוד אפשר להתחבא, כן? אדם פתאום נעלם, בורח. איפה היית? עד יעבור זעם, ברחתי. שם אין איפה להתחבא, נגמר. כל האמת יוצאת לאור. אתם יודעים, היום יש לאדם מציאות שהוא לא תמיד מבין את האחריות שלו. חלק, מישהו חלק מעם ישראל זה חייל בצבא, כל חייל יש לו תפקיד. חייל שמתרשל בתפקידו ולא מבצע אותו על הצד הטוב ביותר, הוא יכול להפיל את כולם יחד איתו, כן? כמו אדם באונייה שהוא קודח חור ברצפה בחדר שלו, שואלים אותו מה אתה עושה, מה הוא אומר? מה זה עניינכם? אתם בחדר שלכם, אני בחדר שלי, טיפש אומרים, כולנו נטבע יחד איתך. מה זה החדר שלך, החדר שלי? יהודי אחד עושה עבירה ביפן, כולם יכולים לטבוע יחד איתו. יהודי עושה עבירה בתל אביב, כל עם ישראל ערבים זה לזה, כולם פאזל אחד שלם. אתה מוציא חלק אחד מהפאזל, מ-100 דולר ירד לדולר. מה אכפת לאחרים? האחרים הם שם. הם לא שווים כלום בלי אותו אחד. זה מכלול, זה מערכת. למה אני אומר את זה? אנחנו רואים, לפני שבועיים למדנו בפרשה דבר מאוד מעניין. אנחנו רואים, יש סיפור מאוד מעניין בפרשה. כל הסיפורים האלה, דרך אגב, זה סוגיות הלכתיות מהמסובכות ביותר. רק אנשים לא רואים את זה בעין נכונה. הם חושבים, סיפור, היסטוריה, פרעו, בת פרעו, הלכה לנילוס, מצא את משה, אימצה אותו, הביאו לו מנקד, גדל, נהיה נסיך, ברח, חזר, הציל את עם ישראל. יפה, הנה לך היסטוריה של 100 שנה, בחצי עמוד. זה לא עובד ככה. מה מסתתר בכל העניין הזה עם המילדות? קודם כל לומדים כאן כמה יסודות רציניים מאוד לחיים. עד היום 3,500 שנה מתווכחים על הפלות. הפלות,
מותר לעשות הפלה או אסור לעשות הפלה? הפלה זה רצח או זכות האישה על גופה? משפט שהמציאו אותו בישראל, זכות האישה על גופה, כן? הנה עכשיו, עד עכשיו היה ג'ורג' בוש, נשיא דתי, בדת שלו, אבל גם הם מתנגדים להפלות כי הם מבינים שזה רצח, והוא לא הסכים בשום פנים ואופן לעשות את זה באופן חוקי, וכל המוסדות האלה של הפלות, שבעד הפלות, היו בחרם. רק הלך בוש, בא אובמה, מיד ביטל את כל החרמות, כל הכנסות, הפך את זה לחוקי לחלוטין. מה המחלוקת? פרעה והמילדות מתווכחים עכשיו על העניין הזה של הפלות. פרעה אומר להם, אני רוצה שאתם תהרגו את התינוקות לפני שהם נולדים, לא אחרי שנולדו. שלב הראשון היה, אתם תהרגו אותם בתוך הרחם, בפנים. למה? אין עוד חיים, הם עוד לא יצאו לאוויר העולם, זה כלום. אומרות לו המילדות, לא, אנחנו לא רוצים. פרעה אומר להם, אני לא יהודי, לא עברי, אתם עברים. יהודי שעושה הפלה וגוי שעושה הפלה, גוי עונשו יותר קשה בשמיים. גוי נענש יותר קשה. בן נוח שהורג עובר, עונשו יותר קשה בשמיים. אני לא רוצה להיכנס לפרטים. פרעה אומר להם, אני והחיילים שלי לא יכולים לעשות את זה, אתם עונשכם יותר קל, תעשו את זה אתם. מה הם אמרו? יש להם כמה ברירות. רוב בני האדם, אם התפקיד שלך אחות בבית חולים או מיילדת, כן? ומטילים עליך לעשות דבר נגד ההשקפה שלך, נגד האידיאולוגיה שלך, מה אתה עושה? מתפטר. אומר, עזוב אותי, אני יוצא לפנסיה. אני לא רוצה להיות רופא, לא רוצה להיות מיילד. נגמר. יכולים להכריח אותך לעבוד? מה פתאום? לא רוצה כסף, לא רוצה לילד, לך תיילד אתה. לא רק שהם לא התחמקו מהילוד, הם לקחו את כל האחריות על עצמם. למה? מה החשבון? הם אמרו, אם אנחנו מתפטרות, יביאו הרי במקומנו מילדות אחרות. מישהו חייב לילד. והאחרות שיביאו, מי מבטיח לנו שהם יהיו חזקות כמונו באמונה ובביטחון? הרי בקצת לחץ הם מיד יסכימו להרוג את התינוקות. לכן אנחנו ניקח את הכל על עצמנו. אנחנו נשארות, ואנחנו לוקחות על עצמנו את הסכנה הזאת שהוא יוציא אותנו להורג על זה שלא שמענו בקולו. אחר כך שפרעה מתברר לו שהם לא עשו אף הפלה, הוא שואל אותם, איך זה שלא שמעתם בקולי? מה הם עונות? הנשים העבריות הם לא כמו הגויות. עוד לפני שהגענו לבית הם כבר ילדו. אנחנו רק היינו צריכים לנתק את חבל הטבור, הם כבר ילדו, הם כמו חיות. מה זה חיה? הצבי ממליטה, אחרי דקה הצבי רץ ריצת מרתון, הוא רק נולד, שתי דקות אחר כך הוא משחק כדורגל כבר. השימפנזה נולד, כבר קופץ על העצים. 10 דקות נולד, כבר רץ, קופץ, זה כבר יודע הכל. אצלנו זה לא ככה, 20 שנה לגדל ילד לוקח. הם כמו חיות, צ'יק צ'ק, בום, נולד, הוא כבר גמרנו, הוא בחוץ. למה הוא לא ענה להם? מה הבעיה? אז תרגו אותו בחוץ. זה הוויכוח הטיפשי שיש עד היום בכל העולם. בתוך הבטן מותר, יצא רצח, תהרוג אותו שהראש יצא בניו ג'רזי, כיסא חשמלי. לפני שהראש יצא, מה זה הראש? זה כמו שעכשיו הכנסת אותו בתוך שקית זבל, הכנסת אותו בשקית שחורה, תדקור אותו בתוך השקית, תהרוג אותו ותשאב אותו. מה יגידו? רוצח. למה? זה בתוך שקית, לא רואים. מה זה נפקא מינה בתוך שקית או לא? ובתוך האור, האור של האישה, שזה בעובי של חצי סנטימטר, זה לא שקית? בגלל שהשקית עשויה מפלסטיק זה רצח, אבל אם היא עשויה מאור, אז מותר? עד איפה הטמטום מגיע? 71% מעם ישראל, בסקר שנערך השבוע, בעד הפלות. לא בגלל שהם רוצחים, לא מאמין שהם 71% מעם ישראל רוצחים, זה לא ייתכן. הטבע של יהודי הוא רחמן מטבעו. אלא מה? בורות. בורות. חוסר ידע, לא מבינים. כתוב שהקדוש ברוך הוא בתמורה בנה להם בתים.
מה זה בנה להם בתים? בתי כהונה ובתי לוויה. בתי כהונה ובתי לוויה. מה זה שייך? וידוע שכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא בהנהגתו עם האדם זה מידה כנגד מידה. צחקת על מישהו, שנתיים אחר כך צוחקים עליך באותה סיטואציה. גנבת, גנבו ממך. קלקלת למישהו שידוך, עוד 5 שנים גם לך מקלקלים. ככה זה עובד. מידה כנגד מידה. אותו דבר לגבי הטוב. עזרת למסכנים, מהשמיים רחמים עליך, עוזרים גם לך. הצלת חיים של איזה ילד, יום אחד גם החיים של הילד שלך ינצלו. זה מידה כנגד מידה. מה כאן בדיוק מידה כנגד מידה? הם באו להרוג עכשיו את הילדים, הם נמנעו מלהרוג אותם, סיכנו את חייהם, בסדר גמור. תציל את חייהם, תציל את הילדים שלהם. מחר יהיה סכנה לילדים שלהם, שתעשה איזה נס, שהילדים ינצלו, זה מידה כנגד מידה. מה שייך עכשיו בתי כהונה, בתי לוויה? הרי מהם יצאו משה ואהרון, כהונה ולוויה ומלוכה גם. גם מלוכה יצא מהם, זאת אומרת, מאוד מעניין. יש כאן כמה שאלות. עם ישראל, אומר הרמב״ם, ככה בגמרא, הוכתרו בשלושה כתרים. כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות. רש"י אומר, הם, מהם שתי כתרים באו מהם. הקדוש ברוך הוא נתן להם כהונה ולוויה, זה כתר אחד, כי זה אותה משפחה. כהן ולוי זה מאותה משפחה, כן? משה ואהרון. מלוכה יצא מהם, אבל תורה לא יצא מהם. כתר תורה לא. למה לא מוזכר כתר תורה? מה ההבדל בין כתר כהונה וכתר מלוכה לכתר תורה? כתר כהונה וכתר תורה, אתה נולד עם זה. מתנה. נולדת. נולדת גבר, אף אחד לא שאל אותך. נולדת יפה, לא שאלו אותך. קיבלת פרס, קיבלת מתנה. נולדת בריא, נולדת וכן הזה. לא עמלת בשביל זה. נולדת כהן, לא מגיע לך פרס. לא עמלת בשביל להיות כהן. נהיית מלך. הכתירו אותך למלך, מסיבות כלשהם. מלך עובר בירושה. כן? אבא יכול להוריש לבן שלו את המלכות. אבא מוריש לבן שלו את הכהונה. אבא לעולם לא יכול להוריש לבן שלו כתר תורה. כתר תורה צריך כל החיים לעמול, עמל, עד שאתה שבור ורצוץ כדי לזכות בכתר תורה. הרבה פעמים ראינו גדולי עולם והילדים שלהם יצאו סתם עסקנים עלובים. שתי עמודים בגמרא הם לא יודעים לפרש. לעומת זאת ראינו ירקנים, ראינו חייטים, ראינו סנדלרים, ראינו עמי ארצות גמורים שלא ידעו קרוא וכתוב. ויצאו מהם גדולי הדור, ענקים. למה? תורה, כל אדם יכול לזכות. אפילו הממזר הכי עלוב, הוא יכול להיות גדול הדור, וברגע שהוא נהיה גדול הדור, אומר את ההלכה שהוא עדיף על כהן. ממזר, ממזר תלמיד חכם, עדיף על כהן עם הארץ. שומעים, מעיקר הדין היו צריכים לקרוא לממזר לעלות לתורה לפני הכהן. למה? בגלל שהוא גדול בתורה. למה? כי מה שהאדם השיג בעמל זה מעל הכל. האדם לעמל יולד וזה התכלית. אתם יודעים, לפני הרבה שנים נולד בישראל תינוק שהמלאך לא השכיח ממנו את התורה שהוא למד 9 חודשים במעי אמו. כמו שהגמרא לימדה אותנו, מלמדים לו את התינוק 9 חודשים במעי אמו, מלמדים את התינוק תורה עד שהוא יוצא 9 חודשים ממעי אמו. מה קורה? המלאך מכה אותו על שפתו והוא שוכח את הכל. מסיבות כלשהם נולד התינוק הזה בישראל ויודע הכל. תינוק בן כמה חודשים, הוא מדקלם גמרות, מדקלם פרשות, חומש, התחיל להגיד את כל התורה. עד מתי? שומעים? הגיע עד הדור של השח והטז, עד לפני 400 שנה. שולחן ערוך, שח והטז והפסיק. שאלו אותו שאלות על הרבנים של 400 שנה האחרונות. כבר לא ידע. לא ידע. שאלו אותו, לא לימדו אותך את זה? רק מכל הרבנים, פלא פלאים.
רק רב אחד הוא ידע להגיד של 400 שנה האחרונות, הבן איש חי. התחיל להגיד דברים מהבן איש חי שחי לפני 100 שנה בבגדד. והיו ענקים, לא תבינו אותי לא נכון, כל אחד כבודו במקום מונח. לא יודע למה, את הבן איש חי הוא כן אמר, כנראה שאת הבן איש חי מחשיבים משהו גדול מאוד בשמיים. בכל מקרה, לקחו אותו לאדמור מגור, והאדמור מגור הכניס אותו איתו לחדר והשכיח ממנו הכל. הוא אמר שאם לא ישכיחו את זה ממנו, הוא ימות צ'יק צ'ק מעין הרע. כי עין הרע, הגמרא אומרת, 99% מתים מעין הרע. ברגע שיש אדם כזה יוצא דופן, העין של כולם עליו, אין לו הרבה סיכויים. אבל אני לדעתי, לעניות דעתי, יש סיבה אחרת למה השכיחו את זה ממנו. לדעתי עין הרע זה רק תירוץ כדי לסבר את האוזן. אם היו משאירים אותו בחיים, הוא היה גורם לאנדרלמוסיה בעולם התורה. למה? יש הרבה מחלוקות בין החכמים. מחלוקות בין אשכנזים לספרדים, בין תימנים לספרדים, תימנים לאשכנזים, אשכנזים לחסידים, רבנים, זה אומר ככה. כדי לא לבזות את כבודם של כל גדולי ישראל, הרי הוא היה בא ואומר מה לימדו אותו, מה המלאך לימד אותו, כמו הרב הזה או כמו הרב הזה? מה היו אומרים על כל הרבנים? זה לא שווה, זה סתם בזבז לנו את הזמן, זה למדנו 20 שנה את הרב הזה, לא היינו צריכים ללמוד, היינו צריכים ללמוד את זה כדי שלא ייגרם כזה מצב, היו חייבים מהר לעשות את זה שישכח ממנו. ולמה הקדוש ברוך הוא גרם שאחד כזה נולד? לכל כלל יש יוצא מן הכלל. למה הקדוש ברוך הוא עשה את העולם שיש כללים ולכל כלל תמיד יש יוצא מן הכלל? למה? ומה כתוב ב-13 מידות שהתורה נדרשת בהם? לא ללמד על עצמו יצא, היוצא מן הכלל, הוא לא בא ללמד על עצמו, אלא ללמד על הכלל יצא. לדוגמה, אדם יש לו רגליים. אדם, הוא לא מעריך שהוא הולך ברחוב 70 שנה. רגיל שיש לו רגליים. מתי פעם ראשונה בחייו של האדם נכנס בו מן רגע של הוקרת תודה לבורא עולם שיש לו זוג רגליים? מתי? כשהוא רואה נכה עם רגליים קרוטות על כיסא גלגלים, או איזה אחד מסכן עם קביים שהולך ככה עם רגליים תלויות ככה באוויר, הוא לא יכול ללכת. אני פעם זוכר שבאתי בשעת לילה מאוחרת לכספומט בלילה של שלג, ואני רואה שם איזה גוי אחד עם כיסא גלגלים בלי רגליים מנסה, מי יודע כמה זמן הוא היה שם לפניי, לפתוח את הדלת של הבנק כדי להיכנס לעשות הפקדה או להוציא כסף, הוא לא יכול, אין לו כוח לדחוף את הדלת. כשאדם יושב אין לו הרבה כוח בידיים, הרגליים שהן עומדות מוצקות זה נותן ליד כוח. אני רואה הוא מנסר ברוורס לדחוף, הוא מסתובב, נעשה ככה, דלתות כבדות. עד שבאתי, שנק, פתחתי את הדלת, נתתי לו להיכנס, פתחתי את הדלת לשנייה, הוא נכנס, תנקיו, תנקיו, 100 פעמים אומר לי תנקיו, כבר הרגשתי לא בנוח. שאחד בלילה אני והוא בתוך החדרון הזה של הכספומטים. אחרי זה התחלתי לחשוב, אמרתי, תראה מה זה, אנחנו לוקחים את זה כעניין של מה בכך. ואז הבנתי, מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא עשה כמה כאלה גם. על כל מיליון אנשים יש איזה אחד כזה. למה? פיזר אותם בכל העולם. שאנשים יגיעו להכרת תודה, כי זה כל תכלית היהדות. מה תכלית היהדות? מה הפירוש המילה יהודי? יהודי זה בא מלשון מודה. מודה, יש לו בעברית, בלשון הקודש, שתי משמעויות. מודה מלשון תודה, ומודה מלשון מודה על האמת. ובעצם זה כל היהדות. כל התורה, כל ההלכה, כל מה שאנחנו עושים ביהדות נובע משורש של דבר אחד. מהו? תודה ומודה על האמת. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבא גלוי. הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. יש כמה מדרגות. קודם כל, מדרגה ראשונה, אדם יהיה ירא שמיים בסתר כמו שהוא בגלוי. לא רק ברחוב עושה הצגות ליד כולם. כמו העורך דין וכמו כל אלה שעושים הצגות, אלא תוכו כברו, בתוך הבית, מחוץ לבית, שהוא לבד בחדרי חדרים, בחדר השירותים, בכל מקום שהוא לא יהיה, הוא ירא שמיים באותה מידה. זו מדרגה גדולה. ויש עוד מדרגה, בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת. תמיד מודה על האמת. אתה צודק, אני טעיתי, חשבתי שזה ככה, אתה צודק. אפילו הבן אדם הוא יומיים בתשובה. ואתה 20 שנה נותן דרשות,
והוא העיר את עיניך, סליחה, טעות, מחילה, לא אשכח פעם אחת בשיעור גמרא שהייתי לפני הרבה שנים בישיבה, הרב שלנו אז, הוא נתן שעה שיעור פלפול, ספרים, הוא השקיע בזה הרבה זמן כדי להכין את השיעור הזה. כבר בדקה הראשונה של השיעור, ראיתי שהוא מצטט משנה אחת ממסכת שבת, פרק שביעי, ולפי זיכרוני, המשנה זה לא כמו שהוא מצטט. תוך כדי כך בשקט, הלכתי, הבאתי את המשניות, אני מסתכל ואני רואה, אני אומר, אני צודק, אבל הוא ענק בתורה, הוא 40 שנה מלמד. ואני אומר, אני צודק, אבל הוא אמר, אני מתלבט, מה לעשות, להעיר לו ליד כולם? לא, אמרתי, אני אשתוק, נשמע את השיעור, בסוף השיעור אני אראה לו את זה בשקט, נראה מה הוא אומר. אחרי שעה שהוא כולו מתלהב ונתן שיעור חייו כביכול, באתי אליו בצד, אני אומר לו, כבוד הרב, תראה, אתה אמרת כך וכך, וכך כתוב. מסתכל ככה, ככה כמה שניות, וראיתי אותו מחליף צבעים כמו זיקית מסכן. מלבן, תוך שנייה הוא נהיה אדום כמו עגבנייה. הוציא ככה את המשקפיים שלו, מסתכל, אומר לי, אתה צודק, יוראית, אומר לי, אתה צודק. דפק על הדוכן, לפני שכולם יצאו, בדיוק זה הפסקת צהריים, דופק מהר על השולחן, שלא יברחו, סליחה, כל השיעור היה טעות. תשכחו מכל השעה הזאת, תשכחו, תמחקו הכל. הכל היה טעות. זה נקרא מודה על האמת, זה יהודה, יהודה יכול היה להציל את עצמו. מה אכפת לו, יהרגו אותה, פרוצה, תמר, הוא לא יודע מי זאת, התחבא, התחפשה לפרוצה, נכון? הוא הלך, עשה איתה עבירה כביכול, ומה עכשיו? הוא דן אותה למוות, מוציאים אותה להישרף, והיא לא רוצה לבייש אותו, כן? לכן מכאן גם לומדים את היסוד שאסור להלבין פני חברו ברבים. צדקת ממני. כן, מה בסוף, מה הוא אמר? עזבו אותה, צדקה ממני. אני השם, לא היא. איך יונה, יונה, יונה הנביא, הקדוש ברוך הוא שולח אותו לנינווה, קוראים את זה במפטיר יונה ביום הכיפורים. מנחה של יום הכיפורים, השעה הכי חשובה בכל השנה, מזכירים יונה הנביא שהולך לעיר של גויים, כדי להגיד להם שאם הם לא יחזרו בתשובה תוך 40 יום, נינווה, עיר של גויים, תגיד סן פרנסיסקו, הולכת להיחרב. את מי זה מעניין כרגע? מה זה צריך עכשיו לעניין אותנו ביום כיפור? זה בא... לא, יש כאן יסוד חשוב מאוד. יונה הולך לנינווה, הגויים של נינווה חוזרים בתשובה. המלך שלהם בראשם אומר להם, רבותיי, הנביא היהודי בא ואמר שהעיר שלנו הולכת להיחרב בגלל העבירות שאנחנו עושים. לא אמרו לו, מי זה בכלל? מי היהודי הזה שיגיד לנו, מה אתה מאמין לשטויות שלו? כולם חזרו בתשובה, צמו, שמו סכים, שמו אפר, ישבו בעיר ובכו והתפללו, והקדוש ברוך הוא אמר, הגזרה בוטלה. אבל יונה, עד שהגיע לנינווה, עשה את כל שביכולתו כדי לא להגיע לנינווה. למה? לא חס וחלילה שהוא רצה שיקרה משהו רע לגויים, לא, זה נגד ההלכה. לקוות שאנשים סתם ימותו, אדרבה, שיחזרו בתשובה. אלא מה? הוא ידע שזה יהיה כתרוג על עם ישראל לכל ההיסטוריה שתבוא אחר כך. באתי לדבר דרשה אחת אצל הגויים, כולם חזרו בתשובה. ואני מדבר עם האחים שלי, ומה עושים לי? רוצים להרוג אותי. הוא ידע שזה יהיה כתרוג על עם ישראל, השטן יחגוג בשמיים, תראה את העם שלך. מדברים איתם, סמינרים, דרשות, אף אחד לא רוצה לבוא, אף אחד לא רוצה לחזור בתשובה. תראה, הלך פעם אחת נביא לעיר של גויים, מיליונים, כולם חזרו בתשובה, ישבו ברחובות, התפללו, צמו, הוא ניסה להתחמק. בסוף הוא לא מצליח, הקדוש ברוך הוא סוגר עליו מכל הכיוונים. בסוף האונייה מטלטלת, האונייה משתוללת, כל אחד מתפלל לאלוהיו. תקראו את הסיפור עם יונה. בסוף אומרים לו, קום קרא אל אלוהיך, קום גם אתה תתפלל. מה הוא אומר להם? סעוני ועטילוני אל הים, כי בשלי הרעה הזאת. אין לכם מה לתרוח, אני השם. זרקו אותי לים, תצילו את עצמכם. מה היה אחד אחר אומר? זה בגללכם, אתם עובדי אלילים, אתם ככה, אתם גנבים, אתם רמאים. מתי כבר תשתנו? שום דבר. אני אשם. זורקים אותו. עכשיו הגויים האלה שהיו איתו באונייה,
כך משמע ממהלך הסיפור, לא היו אנשים רעים. הם שמים אותו בתוך המים, מחזיקים בו עדיין. לא רוצים להרוג אותו, לזרוק אותו למים. הים שקט. מעלים אותו, עוד פעם הים מתחיל להשתולל. מורידים אותו, ככה הסיפור. עד שאור שאין ברירה, אמרו לו, מצטערים, מה נעשה? חיינו קודמים, אנחנו הרוב. זרקו אותו, בלה אותו על לוויתן. ופלט אותו לאן שהיה צריך ללכת. מכאן רואים שהאדם לא יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא. חי בנדמה לי, אבל הוא לא יכול לברוח. אבל מה המוסר השכל בסיפור? והשאר הוא אמר בשלי הרעה הזאת. כמה אנשים היום מודים על האמת? ההוא השם, זה בגללו, זה בגללה, זה ההוא גנב לי את הפרנסה, זה ההוא חיבל לי, אם הוא לא היה, אז תאמין לי, כבר הייתי מישהו חשוב היום. כל מיני סיפורים. הנהרס לי השידוך, השטחן השם, הוא לא התאמץ. חביבי, רק אתה השם. כל מה שקרה לך עד היום, זה אתה הבאת על עצמך. הכל. אתה השם. ותפסיק כבר להאשים את האחרים, מה תגיע בזה? מה תגיע לזה שתאשים אחרים? לא תגיע בזה לשום דבר. יוצא שהקדוש ברוך הוא נתן למילדות כהונה ולוויה. מה המידה כנגד מידה? פרו היה לו חשבון, הפרו הזה לא היה טיפש, חביבי. פרו הזה היה ארמומי וחכם לא קטן. הוא ידע שלפי ההלכה של העברים, הבא מן הגוי, הבא מן הגויה קרוי בנה. אבל הבא מן הגוי, אם יהודיה מתחתנת עם גוי, הילד יהודי. אבל אם יהודי מתחתן עם גויה, הילדים גויים, אין להם קשר לאבא. שום ייחוס. בעולם הבא אין קשר ביניהם בכלל. מה אמר פרו? העם הזה, העם ישראל, שהוא כבר כמה מיליונים, והם עובדים לי עבדים בחינם, בונים לי את כל הארץ בחינם, מתי הם יצאו ממצרים? שהקדוש ברוך הוא יחליט לגאול אותם. מתי הקדוש ברוך הוא יגאל אותם? שהוא יבנה להם את בית המקדש. אבל אם לא יהיו כהנים ולוויים, לעולם לא יהיה סיבה לגאול אותם. הרי בית המקדש בלי כהנים זה כמו אדם בלי לב. מה צריך בית מקדש אם אין כהנים? לכן אני אהרוג רק את הזכרים. לתקופה אחת, דור אחד. יהרוג את כל הזכרים. כל המצרים התחתנו עם היהודיות. הילדים ימשיכו להיות יהודים, אז כולם יישארו עבדים, ואז לא יהיה כהנים ולוויים. ומה יקרה? אני מונע את הגאולה שלהם לנצח. אין להם לאן לצאת. מה עשו המילדות? אמרו, כן, ככה החשבון? אנחנו נלמד אותו לקח. יהיו כהנים ולוויים על אפו ועל חמתו. מילדים את כולם. וממשיכים להיות זכרים, ויום אחד הם נהיו כהנים ולוויים. מאיפה באו הכהנים והלוויים? הקדוש ברוך הוא אומר, אתם טרחתם, אתם מסרתם את נפשכם, אתם ראויות שממכם יצאו משה ואהרון ומלכות והכל. ודרך אגב גם תורה יצא מהם. מה זה משה? שיא התורה. מה זה אהרון? מה זה כל מי שיצא מהם? זאת אומרת, הם קיבלו כזו ברכה, לא כמו שחושבים שקוראים את הפרשה, בנה להם בתים. מה, בנה להם בית בגרייטנק? מה בנה להם? בנה להם בתים. זה אחד שמסכן את חייו, מוסר את נפשו, נותנים לו בית? ככה זה החשבון. מה עוד רואים? עוד משהו לומדים. משה רבנו הוא נסיך. חי כמו מלך. יש לו משרתים. חי בארמון. נכון! העם שלו סובל. טוב, מה הוא יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? מה אתם רוצים ממני? אני השם? מה עושה משה? הולך לעבוד יחד איתם כל יום. מפשיל את שרבוליו, הולך לעבוד, מרים סלעים, מרים עצים, עובד. אחר כך הוא רואה שמרביצים ליהודי, הוא הורג את המצרי. הרי ברור לו שהוא יצטרך לברוח ממצרים. הוא מפסיד את הנסיכות שלו, את הארמון שלו, ובורח ממצרים. אני שואל שאלה. היה לו איסורי מצפון על העם שלו? שלח להם כסף. יש לך נער שליח, שלח להם כסף. מה הבעיה? שלח כסף, תגיד לשליח, לך היום תן 100 דולר לזה, תן 100 דולר למשפחה הזאת, תן 1,000 דולר למשפחה הזאת, יש לנו הרבה כסף בארמון, אני אשלח אותך שתיתן להם כסף, שיהיה להם קצת כסף מהצד. אולי ישחדו קצת את השומר, שיפסיק להרביץ להם. לא מבינים מה כסף יכול לעשות, כן? כמו שעושים העשירים בדורנו, מה עושים העשירים היום? שולחים צ'ק ומרגיעים את המצפון שלהם. אבל משה לא היה ככה. משה אמר, לא, אני הולך לעבוד.
הולך לעבוד כמו עבד בזוי. לא פשוט. לא סתם זוכים להיות המנהיג הכי גדול בהיסטוריה. רבי לוי יצחק ברדיצ'וב, בערב ראש השנה, ראו התלמידים שהוא בוכה. ערב ראש השנה. אומרים לו, רבנו, למה אתה בוכה? אומר, אני רואה שיש בשמיים קטרוג גדול על עם ישראל, וכל מה שעשיתי בחודש הזה של הסליחות לא עזר. היום בערב יום הדין, ולא יודע איך זה ייגמר. נלחצו כולם, הוא היה בעל רוח הקודש, תלמיד חכם גדול. הלך הרב, יצא מהתפילת שחרית, והולך לכיוון ביתו. בדרך הוא רואה איזה אלמנה צעירה. האלמנה מסתכלת, הוא עובר, האלמנה באה לקראתו, אומר לה כמה מילים הוא דיבר איתה, היא הרגישה שהוא רוצה להגיד לה דברי מוסר. אז היא אמרה לו, כבוד הרב, נכון שחטאתי, אבל כבר חזרתי בתשובה. אז הוא אמר לרב, אני לא התכוונתי להגיד לך את זה, אבל אם כבר את אמרת, אולי תספרי לי, אם אפשר, מה החטא שלך היה. אז היא אומרת, שהייתי נערה צעירה, ילדה, הוריי שכרו מחלבה מגוי. ובמחלבה הזאת היינו חולבים את הפרות ומוכרים חלב. יום אחד הוריי חלו, ושניהם תוך זמן קצר נפטרו. נשארתי ילדה בת 12, והמחלבה ברשותי, אין אף אחד, אני הגדולה. באתי לגוי, ללנדלורד, לבעל הבית. ביקשתי ממנו שיאריך לי את החוזה למרות שאני צעירה, ואני אשלם לו את השכר דירה במקום הוריי. תפס אותי הגוי בשערי, הייתה יפה מאוד הבחורה הזאת, תפס אותה הגוי בשערה, אמר לה, אני חותך לך את הרנט לשנה ואחר כך מוריד לך חצי. תני לי לנשק את שערך. לא חס וחלילה לעשות משהו יותר גרוע, כן? רק לקחת את שערה, ככה להריח איזה שנייה, איזה שמפו היא משתמשת, הוואי או אדן שולדר, לא יודע מה, לנשק לה קצת את השער. מה זה השער? זה כמעט ולא חלק מהגוף. וזהו. ועל זה ילדה בת 12, בלי פרנסה, כל העול של המפעל נפל עליה. רק שינשק לה את צווארה ונגמר, היא נהיית עשירה, הכל שלה, בחינם. היא אומרת, היא יצאה, היא דחפה אותו, היא ברחה משם, באותו יום היא רצה לבית, לקחה את התיק וברחה מהעיר ועזבה שם את הכל, את הפרות, את החלב, את הכסף, הכל עזבה שם. והיא ברחה. אחר כך היא התחתנה אחרי כמה שנים, ובעלה מסכן גם כן נפטר, ועכשיו היא צעירה והיא אלמנה. והיא אומרת לו, ועכשיו היא אומרת שאחרי שברחתי משם באותו לילה, הגעתי למקום וראיתי שם מראה. הסתכלתי על עצמי במראה, על השער הזה שהגוי הזה, הערל הזה נגע בשערי, לא יכולתי להסתכל על עצמי. גילחתי את שערי, כל הראש שלי קרח, בשביל שלא יהיה לי מזכרת מאותו עניין. היא עשתה עבירה מסכנה? שום עבירה היא לא עשתה. רק עצם המחשבה שגוי נגע לשנייה בשערות, תראו מה זה קדושה, דור אחד, כמה דורות אחורה, כמה לפני 200 שנה, לא יודע, זהו, לא הרבה יותר, 6-7 דורות, רק עצם המחשבה שהוא נגע לה בשערות לילדה בת 12 או 13 תמימה, היא לא יכולה הייתה לחיות עם עצמה. אומר לה הרב לוי יצחק מברדיצ'וב, יש לי בקשה אלייך, יש לך במקרה את השיער שגילחת? אומרת לו, קצת מזה שמרתי, כן. את הרוב זרקתי, אבל קצת מזה נשאר. אומר לה, אני יכול לבוא אלייך איפה שאת גרה, תתני לי את זה? אמרה לו, כן, בבקשה, אני אתן לך את זה. הוא בא אצלה בבית, גם כן ענייה, מסכנה, אלמנה. היא נתנה לו חבילה של שערות. עברו הרבה שנים מאז כבר. בערב ראש השנה, בזמן שכולם, אתם יודעים מה זה ראש השנה, זה יום הדין, עלה לתת דרשה, שיחת מוסר, ומה הוא אמר? ריבונו של עולם, אם עווננו אנו בנו, אם העוונות שלנו ענו עלינו, עד היום אומרים את זה בסליחות, את זה, את המשפט הזה. מה התחיל להגיד לבורא עולם? אנחנו אין לנו זכות.
אם לא תעשה למעננו, עשה למען האלמנה הזאת, והוא הוציא את השערות ליד כל הקהל, הוציא את השערות של האלמנה, איך שהוא ראה את השערות, הוא התחיל לפקוד, סיפר להם את המעשה, לא צריך לספר לכם כמה בחו שם כולם, ואז פתאום ראו אותו מחייך, אמרו לו, מה קרה כבוד הרב? הוא אומר, התבטלה הגזירה הרגע בזכותה. זה היה אנשים שהיה לנו פעם, היה לנו הגאון מבילנה, היה לנו אותו, היה לנו עוד הרבה, עם רוח הקודש. מה נשאר לנו היום לצערנו? תראו מה זה כוח של מסירות נפש של בת ישראל. לא יאומן כי יסופר. דוד המלך, אם מדברים על מסירות נפש, דוד המלך אומר בתהילים, שיר המעלות לדוד, שמחתי באומרים לי, בית השם נלך. מה הפירוש של המשפט הזה? אמר דוד המלך לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, שמחתי באומרים לי, שמחתי שאנשים אומרים, מדברים בציבור, מתי ימות זקן זה וירשנו בנו תחתיו ויבנה בית המקדש. מתי כבר ימות דוד המלך, שומעים דוד הצדיק שעשה להם כל כך הרבה חסדים בשנות מלכותו, מתי כבר ימות הזקן שהבן שלו שלמה יירש אותו וסוף סוף יהיה לנו בית מקדש. למה? כי הרי הקדוש ברוך הוא אמר לנתן הנביא, דוד לא יבנה את בית המקדש, ידיו שפכו דם במלחמות, אפילו שזה היה לפי הצדק, כיוון שידיך שפכו דם אתה לא יכול לבנות את בית המקדש. אז כולם ידעו שכביכול דוד המלך מעכב את בית המקדש כל עוד הוא המלך. אז כולם התפללו שכבר ימות. שומע דוד המלך אנשים שהוא הציל את חייהם, דאג להם, יום יום שירת אותם, הלך להילחם בשבילם במלחמה, אומרים ברחוב, מתי כבר הוא ימות? מה היום היה עושה אדם? מוציא עליהם גזר דין מוות על כולם, כפויי טובה, רשעים. דוד המלך הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא, לא עם אשתו עובד עליה בעיניים, דבר עם הקדוש ברוך הוא, מה אומר לה? לקדוש ברוך הוא, שמחתי שככה מדברים, איזה עם צדיק, רוצים בית המקדש. ובאמת כל עוד אני חי אני מעכב אותם. אמר לו הקדוש ברוך הוא, טוב לי יום אחד שאתה יושב היום ועוסק בתורה מאלפי עולות וזבחים שעתיד בנך שלמה להביא כל יום בבית המקדש. שומעים? מיליונים של דולרים הוא יביא קורבנות שמחפרות על החטאים. קורבנות, לא צריך לספר לכם מה זה קורבנות. שווה לי שעה אחת שאתה במצבך, בזקנתך, יושב ולומד תורה על כל מה שיהיה. אם לא הבנתם מה כתוב כאן, בואו אני אעשה לכם חשבון גדול, כמה קורבנות שלמה המלך הביא ביום הראשון של פתיחת בית המקדש. ביום הראשון שנפתחו, שקודם כל ששלמה המלך בנה את בית המקדש, שבאו להיכנס לבית המקדש, לא נפתחו הדלתות. אמר עשה למען משה, עשה למען אהרון, עשה למען כל הגדולים. עד שהוא אמר עשה למען אבי דוד, לא נפתחו הדלתות. זכות של דוד המלך, זה נפתחו הדלתות של בית המקדש. הכל היה במין קסם אחד גדול. בסוף שלמה המלך מתחיל את היום הראשון חנוכת הבית, מזמור שיר חנוכת הבית. כמה קורבנות הביא? לא תאמינו, עשיתי חשבון כמה כסף היה עולה לנו היום להביא את כמות הקורבנות ששלמה המלך הביא ביום הראשון של בית המקדש. כמה כסף יצא? 146 מיליון דולר. זה החשבון לפי היום. איך החשבון? 22 אלף פרות, פרים. כמה זה כל פרה? בסביבות 5,000 דולר היום. פרה זה טונות של בשר. 22 אלף פרים. כמה כבשים? כמה זה 22 אלף כפול 5,000? חשבון? 110 מיליון דולר. כמה כבשים הביא? כמה כבשים הביא שלמה המלך? 120 אלף כבשים. שומעים? 120 אלף כבשים. סך הכל עשיתי חשבון 146 מיליון דולר. לא יאומן כי יסופר. 22 אלף פרים, 120 אלף כבשים, 300 דולר כל כבש.
עוד 36 מיליון דולר, שומעים? 110 ועוד 36, 146 מיליון דולר, זה רק על היום הראשון. ומה אמר לו? מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? שעה אחת שאתה לומד אצלי תורה, עדיף לי על כל הקורבנות שהבן שלך יביא. תראו מה זה, מה זה כוח של תורה ואנשים זלזלים בה. לא יאומן כי יסופר. כתוב דבר מאוד מפחיד, פחד מוות. מי שמבין מה זה, רועדות לו הידיים. כתוב במגילת אסתר, מרדכי היהודי רצוי לרוב אחיו, לא לכל עמו, לרוב עמו. לא לכל עמו, מרדכי היהודי. אתם יודעים מי זה מרדכי היהודי? כל עם ישראל ניצל בזכותו, כן? הוא ארגן את כל הילדים, צמו שלושה ימים, הוא בא לחשברוש, בזכות זה שהוא הציל את החשברוש, בזכותו החשברוש עשה חסד, בסוף תלו את המן. בלי מרדכי לא היינו פה היום. זה האדם הראשון שנקרא יהודי בהיסטוריה. אין אף ספר שהמילה יהודי הוזכרה לפני מרדכי היהודי, במגילת אסתר. איש יהודי היה בשושן הבירה, הוא שמו מרדכי, זה הפעם הראשונה ששומעים את הביטוי הזה בתנ"ך, יהודי, במגילת אסתר. תראו דבר מבהיל. אומרים חז"ל, מרדכי היהודי, למה הוא לא רצוי לכל עמו, אלא לרוב עמו? היו לו מתנגדים. שואלים חז"ל, מי היו המתנגדים של מרדכי היהודי? מי יכול לדבר נגד אחד שבזכותו הוא חי? מי? עד איפה יכולים להגיע? אומרים חז"ל, לא פחות ולא יותר, חבריו לסנהדרין. הגדולים הכי גדולים, שכל אחד ברמתו, גדולי ישראל, 71 חכמים, חלק מהסנהדרין, יפנו לו את גבם. לך, עזוב אותנו. איך יכול להיות כזה דבר? מה? מילא תגיד איזה טיפש, איזה מישהו שלא מבין כלום. נו, בסדר, מה הוא כבר מבין? אי אפשר לצפות. גדולי החכמים? למה? לא, חלילה. למה? בגלל שהוא היה עוזב את הישיבה, את הסנהדרין, והולך לפגישות עם המלך ועם יועציו. הוא משתדל כדי להציל את עם ישראל. כיוון שהוא היה בא והולך מהישיבה, היו אומרים, עם כל הכבוד למשימה שלך, גלגלו משמיים שאתה תצטרך לבטל תורה, על זה אנחנו חלילה, חס ושלום, כן, בזים לך. רצוי לרוב עמו, לא לסנהדרין. אמרו, אתה נבחרת אתה להיות זה שתבטל תורה. ועל זה אומרים חז"ל, שניים יושבים ועוסקים בתורה, ואחד טובע בנהר, ואחד מהם ראה והשני עם הגב, זה שראה הוא מחויב לרוץ ולהציל את החיים של אותו אדם. אז איך הוא מרגיש טוב? וואו, הצלתי חיים של אדם. ובאמת בפועל הוא נענש משמיים. למה? החבר שלו יכול היה להישאר ללמוד עוד 10 דקות, עוד 15 דקות, זה הכוח של התורה. אנשים לא מבינים מה זה תורה. אם בן אדם היה מבין מה זה החשיבות של לימוד תורה בעיני הקדוש ברוך הוא, גדול תלמוד תורה יותר מהצלת נפשות. ככה כתוב מפורש. רק אנשים מהבורות שלא מבינים מה זה תורה, לא רק שלא לומדים, כואב להם גם שיש אחרים שיושבים שתורתם אומנותם. נעלם מהם הפסוק שכתוב, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם לא יושבים ועוסקים בתורה מסביב לשעון יומם ולילה, חוקות, החוקים של הבריאה, של השמיים ושל הארץ, רגע אחד לא מתקיימים. הכל מתבטל ברגע, אם לא יהיו יהודים שיושבים ועמלים בתורה. וזה דרך אגב, אחד הסיבות שהקדוש ברוך הוא עשה את העולם בצורה כזאת שיהיו יהודים בכל כדור הארץ, וככה בכל רגע נתון יושבים ולומדים תורה. הנה אמריקה עכשיו לילה וישראל כבר התחילו ללמוד. פה הולכים לישון, שם כבר לומדים. שישראל ילכו לישון, פה מתחילים ללמוד. ובאמצע יש לך את אירופה ודרום אמריקה, וככה רואים שהיהודים עסוקים בתורה מסביב לשעון. הרב זילברשטיין, אחד מגדולי הדור שבימינו עד היום, הרב של רמת אלחנן, הוא גם בבני ברק הרבה, ויש לו ישיבה גם בחולון שם. קיצור, אחד מהרבנים הכי מעניינים שיש בדורנו.
הרב זילברשטיין הביא מעשה שהיה בבני ברק, הוא הוציא את כל אנשי בני ברק, נו, כל 10 שניות, מה זה? למה כל רגע זה מפריע? אז הוציא הרב זילברשטיין, הוציא את כל אנשי בני ברק, כדי לראות מעשה שעוד לא ראו דוגמתו כזה דבר. נס גמור מול העיניים של כולם. ילד בן 9 חולה במחלת הסרטן. התגלו לו גרורות בתוך הגוף. הרופא אומר חייבים מיד טיפול כימותרפי, ניתוח. לא עלינו. כל משפחה היום בישראל יש להם אחד כזה. בן דוד, אחיין, דוד, נכד. אי אפשר לברוח מהכללה הארורה הזאת. בקיצור, אומר לו הרופא, אומר לו הילד, הרופא מסביר להורים, תשמע, תכינו את הילד שהוא הולך לאבד את כל שערותיו. הילד אומר לו לרופא, מה, גם הפאות שלי יפלו? אומר לו הרופא, אין ברירה חמודי, כוח כמה חודשים אחרי הטיפול, הכל יגדל חזרה, אל תדאג. אומר הילד, לא רוצה ניתוח, לא רוצה כימו, תן לי למות עדיף, לא רוצה. ילד בן 9. מה זה ילד בן 9? כיתה ג'. אומר לו הרופא להורים, רבותיי, אין לנו זמן לוויכוחים. חייבים עוד היום להתחיל כבר. לא נשאר הרבה זמן. בתוך הבית חולים, בית חולים מלא בחילונים. אם החילונים לא היו עומדים ובוכים, לא הייתי מספר לכם את הסיפור הזה. הילד בן 9 התחיל לפקוד ולצעוק בתוך הבית חולים. ריבונו של עולם, רק לא הפאות. רק לא הפאות. ככה במשך כמה דקות הוא היה בוכה, מחזיק את הפאות, אל תיגע לי בפאות, לא אכפת לי על השערות, כלום, רק לא הפאות. התחיל הילד ניתוח, טיפולי כימו, כל שערו נשאר. הרב זילברשטיין רואה את הילד כרח לגמרי, שערה אחת מהפאות לא נפלה לו. אומרים הרופאים בבית החולים, מאז שהוא קם בבית חולים, מאז שמטפלים במחלה הזאת עם כימו, מעולם לא ראינו כזה נס, שכל שערותיו של אדם נשרו חוץ מהפאות. הוציא הרב זילברשטיין את הילד הזה לרחובות בני ברק והתחילו לצעוק ברחובות, כולם חייבים לבוא לכיכר העיר לראות מה זה מסירות נפש של יהודי ילד בן 9. כי אפילו גבות נופלים. הכל נופל, כל הגוף חלק, ראיתי כמה ילדים כאלה. לא נפלו לו השערות של הפאות. מה ראינו מפה? קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. הילד הזה קרא באמת. אנחנו גם כן קוראים, אבל בזמן שאנחנו קוראים חושבים על הביזנס, חושבים על הילד, חושבים על ההוא, חושבים על הזה, חושבים על המשחק ועל הכדורגל ועל השטויות, אבל הילד הזה קרא מקירות ליבו. אדם הולך ברחוב, פתאום הוא מרגיש חוותה בגבו, בום! איזה זעם עולה לו לראש, הוא עומד להסתובב, להכניס לאותו אחד כזה אגרוף על המכה, פתאום הוא מסתובב, הוא רואה את חברו משכבר הימים, חברו האהוב, אחי! איזה חיבוק! לפני שנייה שהוא מסתובב, עמד להכניס לו אגרוף, הוא מסתובב, הוא רואה את חברו האהוב, איזה חיבוקים! לרגע אחד הוא לא זכר את המכה, את הכאבים, את כל הכעס, הכל נהפך לאהבה ולשמחה. אומרים החכמים, מי נותן לך כל יום את המכות האלה? מה אתה כועס? מה אתה כועס? תסתובב, תראה מי קהל גבך. אביך שבשמיים נותן לך סתירה, תתעורר, מה אתה כועס? תשמח, תחבק אותו, תודה. תודה שאתה מתייחס אליי, נותן לי סתירות. כמה לא זכו לקבל ממך סתירה? אני זכיתי לקבל סתירה. את אשר יואב השם ייסרו. כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. מה אתה בוכה על האיסורים? גוי אחד התחיל להכות יהודי ביער. חובט בו עם מקל, שובר לו את העצמות. למזלו של היהודי, המלך הגיע פתאום עם כרכרה וחיילים. אומר לו המלך לגוי, מה אתה מרביץ לו? מה קורה פה? אומר לו, מה אכפת לך? זה יהודי. אומר לו, יהודי או לא יהודי, פה זה ממלכה, אי אפשר אנדרלמוסיה פה. תעצרו אותו מהר,
ותביאו את היהודי מהר לטיפול רפואי אצלי בארמון. אחרי כמה ימים שטיפלו ביהודי, אז היהודי קצת חש בטוב, המלך אומר, תביאו אותם אליי למשפט. שואל המלך את הגוי, כמה מכות חוותת ביהודי? עכשיו הגוי עושה חשבון, מי יודע כמה זמן המלך היה שם מתחבא, אולי הוא ראה את כל הסיפור, אני לא יכול לשקר, חייב בנפשו, כן? אז הוא היה חייב, נאלץ לומר את האמת. אז הוא אמר למלך, בערך 100 מכות, לא יודע, בדיוק, בערך 100 מכות. אומר לו המלך ליהודי, הוא צודק? אומר לו היהודי, כן, הוא צודק, בערך 100 מכות הוא נתן לי. אמר לו המלך לגוי, אם ככה, כל מכה שנתת לו, אתה צריך לשלם לו $1,000. הגוי אומר למלך, בסדר, אם זה רצונו של כבודו, אין לי ברירה. היהודי מתחיל לפקוט. בוכה היהודי דמעות שליש. אומר לו המלך ליהודי, מה קרה? קיפחתי אותך בדין? לא דנתי דין של צדק? אומר לו היהודי, לא, כבודו, אתה מעל ומעבר. אתה 100% צדיק וישר ותמים. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. גם עליך אפשר להגיד את זה, הוא אומר למלך. אז אומר לו המלך, אם ככה, מדוע אתה בוכה? אומר לו, בזמן שהוא היכה בי, קיללתי את עולמי. אם הייתי יודע שעל כל חוותה שאני חוטף, אני עתיד להרוויח $1,000, חבל שנתן לי רק 100 מכות. זה מה שהתורה אומרת ליהודי, מה אתה בוכה על המכות? בגלל שאני אוהב אותך, בגלל שאתה בן שלי, כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסריך. אם אני לא נותן לך מכות, הרי אתה בכלל לא תזכור אותי. עם המכות אתה מורד בי. תאר לך שהייתי עוזב אותך לנפשך. היה לך זמן בשבילי? מתי אנשים נזכרים בקדוש ברוך הוא? מכתב ממס הכנסה. מה המילה הראשונה שיוצאת לחילוני האנטי דתי? מה המילה הראשונה? או אלוהים, או וואו, יו, תציל אותי, למה? למה אני? פתאום נהיה דתי. 10 שניות חזר בתשובה. מכתב אחד. בבית חולים, בבתי חולים, כולם דתיים. הלכתי פעם עם אחי, הוא שבר את היד, פתאום בא לי איזה גוי אחד מהאפסטייט, ביי, כל אחד בשבילו, הוא רואה אותו בבית חולים, כיפה, כובע, הוא ישר ציפה לאיזה ישועה, can you come give a blessing to my father? אומר לי, אני אומר לו, where is your father? איפה אבא שלך? אומר לי, שם בטיפול נמרץ. אני בא לשם, אני רואה זקן אולי בן 80, שוכב שם, מחובר למכשירים, בלי הכרה. אתם יודעים, יש מכונות, טלוויזיות לידו שם. בסוף אומר לי, הגוי הזה אומר לי, we are also Jewish, אנחנו גם יהודים. לעולם לא הייתם מאמינים שזה יהודי, הוא גדל כגוי, מפתע של גויים, של אפסטייט, בכלל אפשר להאמין עליו. הוא אומר לי, אנחנו יהודים, אבל אנחנו לא יודעים הרבה על היהדות, אבל אנחנו יהודים. התחלתי ללחוש כל מיני מילים לאוזנו של הזקן, באנגלית. הוא אומר לו, עכשיו תתחרט על כל חייך, כל העבירות שעשית, כל העוונות, כי לפני שאתה מגיע לבורא עולם, זה עכשיו הזדמנות שלך לבקש סליחה. אני מדבר כמה דקות לאוזן שלו, אני אומר, ישמע, ישמע, לא ישמע, לא הפסעתי, כן? פתאום הזקן פתח את העיניים, והבחורצ'יק הזה כמעט התעלף, הוא מסתכל ככה וזה, הוא אומר, you open his eyes, כמה ימים הוא לא פתח את העיניים. הוא הסתכל עליי ככה, סגר את העיניים, עד ששמו לאחי גבס ויצאנו, הוא כבר מת. אמרתי לו, עכשיו אתה רואה למה שברת את היד, מה אתה מתלונן? זכינו אולי להציל יהודים מגעיני גיהנום. מה, מי יודע? כתוב, הרהור של תשובה כבר משנה את כל מצבו בדין. מי יודע מה היה הזכות שלו? אתם יודעים, היה מעשה לא יאומן כי סופר. אם זה לא מעשים שאנשים יעידו עליהם, אי אפשר להאמין שיכול להיות כזה דבר. מעשה שהיה, חסיד אחד מברוקלין נסע לאולבני. לאפסטייט. אז הוא נתקע שם כמה שעות, עד שהוא כבר נוסע לכיוון ברוקלין, נהיה לילה כבר, ועכשיו מאולבני לברוקלין זה איזה 6 שעות נסיעה, זה לא צחוק, 7 שעות נסיעה. אז עכשיו הוא אומר, תראה, מה אני עכשיו אעשה? חוצפה. מה אני אעשה עכשיו? הוא אומר. מה אני אעשה עכשיו? איך אני אגיע עד לברוקלין? אני אחפש מלון.
הוא עוצר שם באפסטייט, אתם יודעים, מי שמכם מכיר קצת את אפסטייט, זה לא כמו ניו יורק, שם למצוא מלון, מוטל, לא, אתה יכול לנסוע שעות, חפש שם איזה מקום. פתאום הוא רואה איזה בניין ציבורי כזה, אומר, אולי איזה מלון, בואו נראה, ניכנס בפנים. הוא נכנס, אומר להם, תגיד, אפשר פה לסחור חדר עד הבוקר לנוח? הוא אומר לו, מה, זה לא מלון פה, זה בית אבות. פה יש פה זקנים שגרים, משלמים כסף. אומר לו, תשמע, אני מבקש ממך, תציל אותי, אני לא מסוגל לנהוג חזרה לברוקלין, אני עייף, תשוש, אני נרדם על ההגה. אומר לו השומר, לפני רבע שעה נפטר פה איזה אחד. החדר שלו עכשיו פנוי, אם אתה רוצה, מחר הלוויה שלו, הלכו לקבור אותו, אתה יכול לישון שם במיטה שלו, עד הבוקר, אבל אתה צריך לצאת מוקדם לפני שיבוא הבוס. אם הבוס יבוא ויראה שאתה פה, יפטרו אותי. אומר לו, איזה שעה הבוס בא? אומר לו, 6:30. אומר, טוב, אז תעיר אותי בשש, אני אברח מפה. אומר לו, בסדר. נכנס היהודי לחדר, מסתכל על השם של החולה, מה הוא רואה? שם יהודי. שם של יהודי. אומר, מה הולך פה? מה? איך יכול להיות במקום כזה הגיע יהודי להיות בבית אבות? לא הגיוני. יורד חזרה לשומר, אומר לו, תגיד, מה עשיתי עם האדם הזה שמת? אומר לו, הוא בקירור. אומר, ומה אתם הולכים לעשות איתו? הוא מוציא אותו לחלון, אומר לו, אתה רואה, מעבר לכביש שם יש בית קברות. שם אנחנו הולכים לקבור אותו. עכשיו, הוא אומר לו, מה זה בית קברות? מה, זה נוצרי? מה זה? הוא אומר לו, כן, בית קברות נוצרי. באים מהכנסייה, לוקחים אותו, ילכו לקבור אותו מחר. הוא אומר לו, לא, לא, חביבי, אני מכיר את הבן אדם הזה, אני רוצה לקחת אותו, לקבור אותו בברוקלין, הוא יהודי. הוא אומר לו, את השם, תראה, זה שם יהודי וזה. השומר אומר לו, מה אתה מסבך אותי? נתתי לך ביטה, עכשיו אתה רוצה לקחת את הגופה. עזוב. הוא אומר לו, אני לא יוצא מפה בלי הגופה. הוא טלפן לעורך דין שלו, נהיה סקנדל שם. בבוקר בא הבוס, פעם כמובן שהוא לא ישן שם, כל הלילה זה ויכוחים אם לקחת את הגופה. בסוף בא הבוס, אומר לו, מספר לו את הסיפור, אז הוא אומר לו לשומר, מה אתה רוצה? He came to claim the body. הוא בא לבקש את הגופה, יעני, הוא מבסוט. פחות כאב ראש. אומר לו, רק תחתום פה שאתה אחראי לקבורה והכל, ואין לך שום טענה נגדנו. על המקום הדפיסו מכתב, היהודי חתם, לקח אותו, והיה לו מיניוון, מכניס את הארון שלו במיניוון, ונוסע לברוקלין. בדרך הוא מטלפן לראש חברת קדישה, אומר לו, אני מגיע עם גופה, מספר לו את הסיפור. ההוא מחברת קדישה אומר, בסדר, אנחנו ערוכים בשבילך, לעשות לוויה על הבוקר. אומר לו, היהודי, יש קבר איפה לקבור אותו? אומר לו, כן. אומר לו, אבל אני, אין לי כסף לשלב עליו. אתם יש לכם מישהו, הוא אומר, אל תדאג, יש לנו 10 קברים שתרם לנו איזה נדיב, נקבור אותו באחד מהם כבר שנים, יש לי מפתחות, אם זה מורכף בגדר, לא השתמשתי בזה הרבה הרבה שנים. הוא מגיע לחברת קדישה בברוקלין, הראש חברת קדישה היה הרב של הקהילה היהודית בוושינגטון הייטס, זה ליד הארלם שם, ליד קולומביה יוניברסיטי. איך שמרימים את הכיסוי מהגופה, הראש חברת קדישה כמעט מתעלף, התחיל ככה לילל. מה קרה, כבודו? אומר, אני לא מאמין למראה עיניי מה שאני רואה. לפני 15 שנה בא אליי בוושינגטון הייטס יהודי, שואל אותי שאלה. כבוד הרב, מה קורה אם יהודי מת ואין איפה לקבור אותו? אין מי שישלם, אין לו ילדים, אין לו כלום. מה אתם עושים עם אחד כזה? אמרתי לו, מטלפנים לעשירים ועושים פעם בשנה דינר, עושים כסף וקונים קברים לאנשים שאין להם מי שישלם. אמר לי היהודי הזה, כמה עולה קבר? אמרתי לו, $2,000, $3,000. על המקום נתן לי צ'ק, אמר לי, אני רוצה לממן 10 קברים על חשבוני למי שאין לו מי שיקבור אותו. אומר לו, אתה יודע מי היה היהודי הזה? זה. זה הבן אדם הזה. הוא נתן לי את הכסף ל10 קברים האלה. פרסמו את המעשה, עשו ללוויה של מלאכים. תראו מה זה, העולם הוא גלגל. במקרה הזה, הסיפור התפרסם. כמה כאלה סיפורים לא מתפרסמים? כמה השגחות כאלה לא מתפרסמים? אדם לא רואה. אדם לא רואה לנגד עיניו. משפחה מדימונה. הבן שלהם מגיע לבר מצווה. הילד בא להורים שלו בבקשה לא שגרתית. אבא לא רוצה בר מצווה. כלומר, רוצה בר מצווה, לא רוצה מסיבה.
לא רוצה מסיבה באולם. אומר לו, אבא, מה קרה? מה השתבש? אומר לו, תשמע, יש אצלנו ילד יתום בכיתה, בית ספר בדימונה. ילד יתום אין לו, הוא אמר לי שאין לאמא שלו כסף לעשות לו בר מצווה. את הכסף של הבר מצווה שלי אני רוצה לתרום לילד הזה. ולי תעשו מסיבה קטנה בבית. אומר לו אבא והאימא, לא, תשמע, חייך קודמים, עם כל הכבוד, ניתן לו איזה תרומה לילד הזה, נקנה לו מתנה, אבל זה לא הגיוני. הילד אומר, אני לא אבוא לבר מצווה, לא בא לאולם, אני לא רוצה בר מצווה. באו לרב, שואלים אותו, הרב אומר, רצונו של אדם כבודו, זה מה שהוא רוצה, בבקשה, יש לכם ילד צדיק. נתנו את הכסף לאלמנה, והקשה תעשי מסיבה מכובדת לבן שלך היתום, על חשבוננו, נתנו לה את הכסף. בינתיים עשו מסיבה בבית, הביאו את הדודים, את המשפחה, משהו בדימונה, והיה אחד הדודים מצלם במצלמת וידאו, יש להם גינה קצת, גינה, חצר, הוא מצלם את האורחים וזה. אחר כך למחרת רואים את הוידאו, פתאום רואים שיש איזה מישהו עומד שם על איזה טבעה, איזה סולם, עם מצלמת וידאו, ומצלם את הקור בדימונה. צלם, רואים בתוך כדי הצילום של המסיבה, המצלמה עמדה כמה דקות על איזה זווית מסוימת, רואים שמעבר לכביש עומד שם איזה מישהו, ומצלם תמונות של הקור. מהר התקשרו לשבק, למשטרה, שלחו להם מומחים מהמודיעין לבית למחרת, הם לקחו את הוידאו, יש להם כל מיני אמצעים להגדיל את זה וזה, אחרי כמה ימים התקשר אליהם הרמטכ"ל בכבודו ועצמו, אתם, האינפורמציה שנתתם, זה משהו מדהים, זה, יש פה פרשת ריגול, תוך כמה ימים, השבק, תפסו את הבן אדם הזה, צדקו את הפנים שלו, כל מיני שאלות, חקירות, תפסו את הבן אדם הזה, מרגל של איראן, מרגל של איראן, מצלם את הקור בדימונה, מרוב שהם סמכו בישראל, אתם יודעים, לא מחלקים סתם פרסים לאזרחים בישראל, אבל מרוב שסמכו, מי יודע איזה אסון נמנע פה, שלחו להם כסף, צ'ק מהממשלה, על אזרחות טובה. כמה היה הצ'ק? פרוטה בפרוטה מה שנתנו לילד היתום. לא דולר יותר, לא דולר פחות. אך, שתדבך שמולה. בדיוק הכסף שנתנו ליתום. יחזירו להם את זה דרך המסיבה הזאת. תראו מה זה השגחה. רק מה, זה לא מרים במבט לחדשות. זה רק בספרים יש, שמפרסמים את זה, 2,000 איש קונים את זה, ואחרי כמה שנים זה קצת מתפרסם. למה את זה לא מביאים? למה לא עושים בארץ תוכנית? אני רק מהסיפורים ששמעתי מתלמידים שלי ואנשים, יכול למלא להם שנה את הפריים טיים בסיפורים של השגחה. אבל את זה הם לא יביאו. למה? מה, אתה רוצה שחצי מדינה יבוא לשמור שבת בשבת בבית הכנסת? שבת? מה, השתגעת? מי ישלם מס הכנסה? מי יהיה חייל? מי יעשה כך וכך וכך? הם שכחו שכתוב השם ילחם לכם ואתם תחרישון? הם שכחו שכתוב בתורה נתתי לכם בתים אשר לא אתם בניתם, שדות וכרמים אשר לא אתם נתתם, בורות חצובים אשר לא אתם חצבתם, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. הבתים שלך מלאים בכל טוב אשר לא אתה מילית. מי ממלא לך את הבית? מי ממלא לך את הארונות? מי ממלא לך את החשבון בנק? מי ממלא את קופת המדינה? מי נותן כסף לצבא? מי נלחם עבור החיילים? רק אני. וכל השאר זה סתם אשליה אחת בזויה. אם אנשים היום מבינים מה זה תורה, מה זה אמת, מי היה מדבר את השטויות האלו? משה מרים את ידיו, ישראל מנצחים. משה מוריד את ידיו, ידו של עמלק על העליונה. מה הולך פה? הוקוס פוקוס. השם ילחם לכם, ואתם, לא כתוב ואתם תשבו. מה כתוב? שבו בשקט. שלא יהיה לכם את החוצפה להגיד שאתם עושים משהו. ואני נלחם, ואתם תחרישון. מה פירוש תחרישון? תקבל את כל המתנה ממני, תשמח, תאריך, ומה כתוב בסוף? ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא נותן לך כוח לעשות חיל.
תיזהר שלא תחשוב שזה בזכותך. נכון, הקדוש ברוך הוא מגלגל את הכל בדרך הטבע. צריך השתדלות, צריך חיילים, צריך צבא, צריך מס הכנסה, כל זה צריך, זה דרך ארץ. דרך ארץ זה דרך העולם, דרכו של עולם. גם אצל הגויים יש את זה. כל מקום שרוצים לנהל חברה מתוקנת, צריך מיסים, צריך כבישים, צריך לנקות, ככה זה היה. רק דבר אחד הם לא יודעים, שבתורה כתוב שמי שתורתו אומנותו, מי שתלמיד חכם, פטור מן הצבא ופטור ממיסים. כך כתוב בהלכה. פטור ממיסים. מי שתלמיד חכם אסור להטריד אותו במיסים. לא קוראים לו לסלול כבישים. בזמנם היו קוראים לכל אנשי העיר יום עבודה. כולם סוללים כביש. איך היו סוללים כביש? לא היה אספלט כמו היום. היו מרימים את הסלעים. נגיד יש איזה סלע באמצע. הרי באים עם עגלות וסוסים. ויש גלגלים מעץ. סלע אחד קטן תקוע באדמה, הגלגל פוגע בו, מתמוצץ. אז היו צריכים לנקות את הכבישים ולהחליק אותם, ליישר אותם. היו מביאים את כל אנשי העיר. לא היו מביאים מעזה פועלים שירצחו אותנו אחרי 10 דקות. היו היהודים באים ומרימים את הסלעים, מפנים את הדרך. את החכמים אף פעם לא יטרידו אותם. רק לפני שנסיים, תדעו דבר אחד, הרבה פעמים בחיים של האדם, הקדוש ברוך הוא תוך כדי הישועה, רגע לפני הישועה, הקדוש ברוך הוא דרכו, כך דרכו של הקדוש ברוך הוא, היא ללחוץ על האדם כמה שיותר. ככה זה בלידה של אישה. כמה שמתקרבים לקראת היציאה של התינוק, הלחץ הולך וגדל. ככה יהיה בחבלי משיח, חבלי משיח זה כמו חבלי לידה, עוד יותר קשה, עוד יותר קשה, עוד יותר קשה, פתאום התחילה הגאולה. ככה היה ביציאת מצרים. הקדוש ברוך הוא שולח את משה לפרעה, מה פרעה עושה? מבטל להם את התבן, אין תבן. לכו תקוששו בעצמכם. כל העם צועקים. משה רבנו בלחץ. משה אומר לקדוש ברוך הוא, מאז שלחתני אל פרעה. כן, מה קרה? לא נושעו הרע אל העם הזה. הרע אל העם הזה, לא נושעו. למה עשית את זה? למה עשית ככה לעמך? הוא שואל אותו. שומעים? תראו, משה לא היה איזה ילד קטן, כן? גם לא היה רב מעין חרוד, כן? משה. משה רבנו, אתם יודעים מי זה משה. משה זה היחיד שזכה לדבר מהקדוש ברוך הוא חופשי. כן, זה לא... והאיש משה ענב מכל אדם. זכרו תורת משה עבדי. משה הנאמן בכל עמו, יש הרבה פסוקים על משה. מה בסוף משה? איבד את העשתונות. אומר לקדוש ברוך הוא, תראה מה עשית? למה שלחת אותי? נהיה יותר גרוע. אם משה ככה התריס כלפי שמיים, כנראה שהמצב היה באמת מאוד חמור. למה? למה הקדוש ברוך הוא לא מביא את הגאולה חלק בלי הלחץ הזה? ונגמר, מה צריך את זה? כי הקדוש ברוך הוא דרכו, כאשר ייסר איש את בנו, ככה השם אלוקיך ייסרקה. שהאנשים יגיעו למצב שכולם צועקים, אבינו שבשמיים, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אם זה יבוא חלק מדי, אף אחד לא מעריך כלום. מתי מעריכים? שיודעים ממה ניצלת. אחד בא לרבי מסתמר, אומר לו, כבוד הרב, אני צריך חתן את ביתי עוד שבועיים, אין לי דולר. שואל לו הרב ממונרו פה מניו יורק, כמה כסף אתה צריך? אומר לו, 10,000 דולר. אומר לו, תבוא אליי עוד 3 ימים, נראה מה אני יכול לעשות בשבילך. חוזר היהודי כעבור 3 ימים, אומר לו, הרבי מסתמר, תסלח לי, הצלחתי לארגן לך כמעט את כל הסכום. כמה ארגנת, כבוד הרב? 9,999 דולר. היהודי הזה כמעט מתעלף משמחה. אומר לו, הרב, תסלח לי, ממש התאמצתי בכל כוחי להשיג את הכל, לא הצלחתי. זה מה שהצלחתי עליו. בבקשה, אתה תשיג את הדולר האחרון, השם יהיה בעזריך. תן לו את המעטפה, היהודי הזה קם לתחייה, יוצא החוצה. הגבאי של הרב אומר לו, כבוד הרב, אני ואתה יודעים שהכספת פה יש בה יותר מדולר. מה כאן קרה? למד אותי רבנו, מה עשית פה? למה לא נתת לו את כל 10,000?
אומר לו הרב, אם הייתי נותן לו את העשרת אלפים, איך שהוא היה יוצא מהדלת, היה ליבו חמוץ בקרבו. למה לא ביקשתי 30,000 אם הרב הביא לי בכזו קלות את כל הסכום? טעות, הייתי צריך לבקש 30. עכשיו שציירתי את זה כאילו היזעתי ורצתי וטלפנתי וארגנתי בשיניים כמעט את כל הסכום, מה הוא מרגיש? השגתי את המקסימום, אז הוא נהנה מהתרומה. הבנתם? זה הבן אדם. אם האדם מקבל מהקדוש ברוך הוא הכל חלק, הוא לא מעריך כלום, שום דבר. מתי האדם מעריך? שהוא עמל על הדבר. הגמרא אומרת, מה קורה? נתנו לך לשמור פירות וחברך הלך והתעכב, הוא לא חוזר, מה עכשיו תעשה עם הפירות האלה? אתה יכול לאכול את זה ולשלם לו, מה הבעיה? בסוף הגמרא, מסקנה שם של הסוגיה, טוב לו לאדם בקו אחד שלו מ-9 של חברו. תן לו לאדם אחד שהוא הרוויח בעצמו יותר טוב מ-9 שהחבר שלו ייתן לו במתנה. כשאדם בא לבקש מתנה, פניו נפולות. לא ראיתי מעולם אדם שבא ואומר, תן לי, תביא עזרה, תן תרומה, תן צדקה. אין כזה דבר. איך באים כולם? תעזור לי. אני מצטער, תעזור לי. חלק מפוחדים בכלל לסובב את הפנים. מרוב הבושה, ישר הוא מתקמת. למה? האדם לא אוהב לקבל לחם חסד, לחם חינם. לחם חינם, אדם לא מסכים. הרב שטיינמן בא לבקר את רב קוטלר בלייקווד. תראו מה זה עמל, מה זה מסירות נפש. לפני שנסיים, הוא רואה בשולחן שבת במזנון כלי כסף יפים במזנון. באמצע כלי הכסף הוא רואה זוג נעליים מרופטות, עוד עם האבק עליהם, ככה בלויות לגמרי. שואל אותו את הרב קוטלר, מי שם זוג נעליים במזנון ליד הכלי כסף? אומר לו, את הנעליים האלה ירשתי מאבי בירושה, יש להם ערך גדול מאוד. שואל אותו, מה הסיפור של הנעליים האלה? אומר לו, בזמן המלחמה באירופה נפלו טילים 100 מטר מליד הישיבה. הרב איסר זלמן מלצר, ראש הישיבה, דפק על הדוכן, רבותיי, אין לי את הכוח לקחת אחריות על כל התלמידים פה, זה עץ סכנה, כל אחד ייקח רכבת ויחזור לביתו עד אחרי המלחמה. כולם עלו על הרכבות ונסעו. ילד אחד בשם אליעזר נוסע לביתו, מגיע הביתה, אמא שלו חשכו עיניה. מה אתה עושה כאן? בזמן הלימודים, הישיבה הייתה מרחק עצום. אומר לה, הרב שלח את כולם הביתה, נופלים פצצות ליד הישיבה. אומרת לו, איזה מין רב זה? מה, הוא לא יודע שתורה מגנה ומצלה? תורה לא, היא המגינה והמצילה של האדם? בישיבה הוא הרבה יותר בטוח מהבית. אמר לה, טוב, מה אני אעשה? אני אשב ללמד בבית. אומרת לו, לא. מהר תחזור לישיבה. אומר לה, אין לי כסף לרכבת. נתת לי הלוך חזור, נגמר. לא היו עשירים כמו היום. אז אנשים היו חיים מהיד לפה. אמרה לו, מצידי, תלך ברגל. כמה זמן הליכה? יותר מ10 ימים. מהבוקר עד הלילה, בקור, בשלגים. אמר לה, בסדר. לקח תרמיל והלך ברגל מהבית עד הישיבה 10 ימים, מהבוקר עד הלילה, לא הפסיק ללכת. אחרי 10 ימים, רואה הראש ישיבה, הילד אליעזר נכנס לתוך הישיבה. אומר לו, מה? איפה היית עד עכשיו? אומר לו, עכשיו חזרתי מהבית. ספר לו שאמא שלו הקפידה וכעסה, ואיך שלחת אותנו הביתה. אומר לו, אבל איך, למה לקח לך כל כך הרבה זמן לחזור? אז למה לא חזרת למחרת? אומר לו, לא היה לנו כסף לרכבת, ונאלצתי לחזור ברגל מהבית עד לכאן. ראה הרב איסר זלמן מלצר, זה השם שלו, היה אחד מגדולי הדור, ראה שיש לו כזה ילד עם אהבה לתורה, איזה מסירות נפש, וראה שהוא כזה עני, הוא הרגיש כל כך הרבה יסורי מצפון, אז הוא אמר לו, אני מבקש ממך טובה,
אתה מוכן למכור לי את הזוג נעליים האלה בהרבה כסף. הוציא לו חבילה של כסף, כך, לך תקנה לעצמך נעליים חדשות, ואני רוצה לקנות ממך את הנעליים האלה. קנה ממנו את הנעליים האלה, ואחר כך הוריש אותם לרב אהרון קוטלר, שהקים את ישיבת לקווד. ואיך הרב קוטלר החליט לבוא ללקווד, לניו ג'רזי, הוא בכלל רצה ללכת לארץ. הרב משה פיינשטיין, עליו השלום, זכר צדיק לברכה, כבר היה פה באמריקה, שלח לו מכתב. אומר לו, יבוא כבודו לאמריקה, אמריקה זה מדבר רוחני, בארץ יש הרבה רבנים, צריכים פה להקים תורה. הוא לא רצה. בסוף עשו גורל הגרה, יש שיטה בחומש לשאול שאלות משמיים, דרך התורה. פתחו את החומש, מה יצא? לך אצל משה. איך קראו לו? הרב משה פיינשטיין. בזכות הגורל הזה הוא הגיע לאמריקה, הקים את הישיבה הכי גדולה בעולם, 4,000-5,000 תלמידים, אתה נכנס לשם, אתה מקבל זעזוע מוח. אולם ענק. כן, בלקווד. אתה לא מאמין למראה עיניך, ים של חולצות לבנות, קול של תורה, אתה מקבל צמרמורת בכל הגוף. הוא הוריש את זה לבן שלו, ומי היה הילד הזה, רבותיי וגבירותיי? מי זה היה? הרב אליעזר מנשך. הרב שך. הילד הזה נהיה גדול הדור. הקים את התורה בישראל, כל העולם אשכנזי על פיו, הקים את ש"ס, הקים לספרדים תורה בארץ. זה האמת, הוא התחיל את הכל. הוא ראש ישיבת פונוביץ', נפטר אומרים בגיל 110. מה חשבתם? סתם בן אדם נהיה גדול הדור, רק בגלל שיש לו מוח חריף? יש הרבה גאונים. מה נהיה מהם בסוף? ירקנים, בנאים, נהגים. מה יצא מהם בסוף? כמה באמת יצאו בסוף כאלה ענקים? אלה שמסרו את נפשם. בלי מסירות נפש אי אפשר להגיע לכלום. בכלום. בכל דבר. אי אפשר לעשות שום דבר בלי מסירות נפש. לסיום, ממש דקה אחרונה, כתוב רבי לוי דרש דרשה בישיבה, ובזמן הדרשה הוא אמר שהשטן ופנינה התכוונו לשם שמיים. פנינה הייתה מציירת את חנה, כתוב שהיא התכוונה לשם שמיים, שהיא תתפלל שיהיה לה ילדים. והשטן שבא לקדוש ברוך הוא ואמר לו על, הקדוש ברוך הוא על איוב, השטן גם כן התכוון לשם שמיים. ככה רבי לוי דרש. אחרי כמה זמן בא רבי אחא בר יעקב ודרש את הדברים של רבי לוי ברבים. דרש דרשה, אמר שמעתי מרבי לוי שהשטן התכוון לשם שמיים. אומרת הגמרא שבאותו לילה השטן בא אליו ונשק לו את הרגליים. שטן אומר לו, שימחת אותי מאוד בדרשה שדיברת עליי היום. מה אנחנו רואים מפה? אנשים חושבים הסיפורים האלה זה דני דיד וקופיקו. השפן קיבל נזלת. כן, השפן הקטן, שכח לסגור את הדלת, זוכר עמי? לא מבינים, גמרא זה כל מילה פה, זה תורה משמיים. רק צריך לחתום, לחפור בעומק, מה המסר פה? המסר הוא שהאדם קודם כל הוא רך, הוא מדבר, אפילו עם השטן אפשר לעשות שלום. לא היה פעם אחת בהיסטוריה שהשטן אהב בן אדם. התפקיד של השטן זה להכשיל את האנשים, לקבור אותם כמה שיותר עמוק. ושהוא בא ודרש ברבים בטובתו של השטן, השטן נשק לו את הרגליים. אם ככה עם השטן, קל וחומר בן אדם לחברו, החבר שלך הוא לא השטן, הוא לא אכזר כמו השטן, כמה שיש לו מגרעות, מה אתה הולך איתו למלחמות? כופף קצת, תן שהגל יעבור, תוריד את עצמך, למה עושים שלוש צעדים בתפילת 18 מורידים את הראש? בשביל מה? תלך שלושה צעדים רגיל, מורידים את הראש, ריבונו של עולם, אני נכנע, אני הולך אחורה, ותר, אני נכנע, גם אתה תוותר, זה המציאות. משמיים השקיף, איך כתוב? השם משמיים השקיף על בני אדם לראות, שמע טוב רמי, עוד פעם אני חוזר, השם משמיים השקיף על בני אדם
לראות היש משכיל עם תואר מהרוורד. זה לא מה שכתוב. עם תואר מאוניברסיטה העברית. לא. מה כתוב? השם משמיים משקיף על בני אדם לראות היש משכיל דורש את אלוקים. מי משכיל בעיניי? מה כתוב? ראשית חוכמה יראת השם. מי נחשב חכם? אחד שיש לו עירה מהשם. פרימיטיבי רבי. מה, לפחד? זה החוכמה. חוכמה, יש לך שכל, אתה יודע מה טוב מה רע. מה הולך לכאוב לך יום אחד? זה יכאב, בסוף זה יכאב. לא יעזור כלום. איך אבא אחד רצה ללמד את בנו מה ההבדל בין חטא למים קרים? חטא למים קרים. אומר לו לבן שלו, תגיד, מה ההבדל בין חטא למים קרים? הילד אומר, לא יודע. אומר לו שבחטא, אני אראה לך, אומר לו, בוא תראה. הוא לקח את הילד שלו, זרק אותו למים קרח. הילד אמר, אוי! אחר כך הוא מהר הוציא אותו מהמים, נתן לו מגבת חמה, הילד התנגב, אז הילד אמר, אומר לו, הנה, ראית? תלמד. שאדם נופל במים חמים, שאדם עושה חטא, בהתחלה הוא אומר, בסוף הוא אומר, אוי. שאדם נופל למים קרים, הוא קודם כל אומר, אוי. אחר כך עם המגבת הוא אומר, הבנת את ההבדל? אומר, עדיף תקפוץ במים הקרים בעולם הזה, תסבול, תתאמץ, תלחם, תגיד קצת אוי, בסוף תגיד איי לנצח, יהיה לך חם וטוב. מה אשר יהיה לך פה, ושם יהיה לך אוי. זה עדיף, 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 עדיף. בקיצור רבותיי, לסיום, תדעו דבר אחד, לא סתם כתוב, השם משמיים משקיף על בני אדם לראות, היש משכיל דורש את אלוקים. יש משכיל לראות את אלוקים. יש עוד פסוק, הכל סבו יחדיו, נאלחו, אין עושה טוב, אין גם אחד. שומעים? כל האנשים חברו יד אחד. רבי, פה זה עיר חילונית, עזוב אותנו. כולם ביחד. שומעים? אין עושה טוב, אין גם אחד. אין אחד, אתה מחפש אלפים, עובר אחד אחד, אין אחד ישר 100%. אין אחד שומר שבת 100%. אין אחד לומד תורה 100%. אין אחד אוכל 100% כשר. אין. כל דבר ודבר, אין אחד שמחנך את הילדים שלו 100%. מה קורה פה? מי הוא האחד הזה? זה הכל בידינו. איך הרמח"ל אמר? יש אדם בחושך, השני גם בחושך. אחד גילה שהוא בחושך, יש לו סיכוי להשתפר. זה שעוד לא יודע שהוא בחושך, הוא ילך ככה עוד 100 שנה, הוא אף פעם לא ישתפר. יהי רצון בעזרת השם שהדברי מוסר האלה ייכנסו בליבותינו, במיוחד אני. אתה חוזר על זה ואתה צריך את זה כל יום מחדש. אין הבדל. כתוב בתורה, וידעת היום והשבותה אל לבביך. וידעת זה רגע, היום. היום, שעה הוכחות, כולם יודעים התורה האמת, אין פה חוכמות. למה השתנה הלשון והשבותה אל לבביך? היה צריך להגיד, ולדעת היום ושמת בלבבך. כן? למה כתוב והשבותה? מלשון להשיב. מכאן אתה רואה בתורה כבר כתוב, חביבי, כל יום זה יצא מחדש. איך כתוב? אם תעזבני יום, יומיים אעזבך. יום אחד אתה עוזב את הקשר שלך עם התורה, אתה מרגיש שאתה יומיים מנותק מהקדוש ברוך הוא. מידה כנגד מידה. גנב 1,000, צריך לשלם 2,000. עזבת את השם ליום, עזב אותך ליומיים. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. לילה טוב, תודה רבה.